עוברים עכשיו ליערה זרת במשכן הכנסת. שלום יערה. שלום שי, תודה רבה. כן, ארי גלר, שלום שלום. שלום, צהריים טובים. משכן סוער. מה זה סוער? תקשיבי. טוב, יש לנו בכל זאת תוכנית מעניינת. חברי כנסת שכן נמצאים במשכן, נשוחח איתם. פתיח, מתחילים. שלום לכם שוב, ארי, מה קורה? כן. הלל ביטון רוזן, שלום. שלום, שלום. מה העניינים? בסדר. תקשיבו, קרה הבוקר, מה שקרה היום בחצי יום, קורה בדרך כלל במערכת הפוליטית, לפעמים אפילו בחודש. כן, נכון. שר משפטים התפטר, שר חוץ שהודיע שהוא עוזב את החיים הפוליטיים לתקופה הזו, ושר רמטכ"ל לשעבר, שהיה רחש בחש ארוך סביבו, הודיעו שהוא לא רץ, לא מתמודד לפוליטיקה בסיבוב הנוכחי. כן, אז קודם כל אני אתחיל מגבי אשכנזי, שגורמים בסביבתו ביקשו להבהיר, שהוא אמר שהוא פורש מכחול לבן, וכרגע הוא לוקח פסק זמן כדי לבחון את הדברים. אני לא בטוח שבסופו של דבר הוא לא יתמודד בבחירות הקרובות. לדעתי הוא סוג של אומר, אני עכשיו שחקן חופשי, אם תהיה הצעה טובה, כנראה אני אשאר. הוא פשוט עושה את זה בדרך יותר עדינה מאשר ניסנקורן עשה את זה, מאשר אלקין עשה את זה. הוא עושה את זה בדרך שמכבדת את האדם שהכניס אותו לפוליטיקה, שזה בני גנץ, ולא מן הנמנע שבסופו של דבר אנחנו אולי נראה אותו עובר למפלגה אחרת. זאת אומרת, יש מצב שעוד אשכנזי במשחק. יש מצב, הוא אמר, הדלת לפוליטיקה לא סגורה, זה משפט שביקשו להעביר מאיתנו. בואו תדפקו לי על הדלת, בקיצור. מי האופציות שיכולות לרצות את גבי אשכנזי? גם הליכוד, למה לא? בסופו של דבר, הבן אדם, אני לא חושב שיש חולק שהוא בן אדם ערכי. אני לא חושב שחולק על כך שהבן אדם... אני חולקת, הוא לא בן אדם ערכי. בעיניי הוא בן אדם ערכי. אני מכירה פרשת אשכנזי הרפז, סליחה, פרשת אשכנזי מנדלבליט, מה שקרוי בשגיאה הרפז. מהקלטות שיוצאו משם, אשכנזי, לדעתי הוא לא איש ערכי, ולדעתי גם הליכוד יודע את זה, ולכן... זהו, אנחנו שומעים את הדיבורים על הליכוד. מישהו בליכוד רוצה אותו? אני לא מכיר דיבורים כאלה, אבל בסופו של דבר אני בטוח שגם ביש עתיד, ובטח שבוגי יעלון... לא, אבל על הליכוד. אני אומר, בסופו של דבר, הליכוד, אני יודע שבעבר מאוד היו שמחים. אם היום, אתה יודע, בסופו של דבר נתניהו יוכל להביא אותו באיזשהו שריון במקום עשירי, בלי הבטחה לאיזשהו תיק משמעותי. אני בטוח שעדיין שווה איזה מנדט. כן, על אף כל מה שאנחנו מכירים, הסיפורים עליו. שוב פעם, אני לא מכיר איזשהו דיווח קונקרטי, אבל אני אומר, גבי אשכנזי בסופו של דבר הוא רמטכ"ל לשעבר, במדינת ישראל אוהבים רמטכ"לים, הוא היה עכשיו שר חוץ, הוא כן רהוט, הוא כן אינטליגנט, יש לו מה לתרום עדיין, ודאי לנוכח השחקנים שלא קיימים כרגע, או הכוכבים שלא קיימים. אני מסתכלת על זה, על כל מה שנחשף בשנה האחרונה, על גבי אשכנזי, גם בערוץ 20, דברים שחשפו בועז גולן ונוספים. וכנרת בראשי וכולי, הראל סגל. אני לא רואה סיטואציה שאשכנזי מתקבל בימין באיזושהי קונסטלציה. בכלל, מי שכל אחד ששלטון החוק חשוב לו, צריך להסתייג מאנשים כמו גבי אשכנזי. יש גם הקלטות שאנחנו מכירים, גם דברים נוספים, גם דברים שאמר אגב לעיתונאים, הפעלת מנופי לחץ וכולי, אנחנו זוכרים את האמירות. אני בספק שיש לו מקום במפלגה כלשהי שקשורה בימין, אולי גדעון סער חושב שהוא מתאים, אני לא יודע. יכול מאוד להיות, אני בטוח שגם גדעון סער וגם שאר חברי הכנסת, כמו שאמרתי, או ראשי המפלגות, מאוד ישמחו לראות את אשכנזי חלק מהמפלגה שלהם, אבל הערך הפוליטי שלו ירד, הוא כבר לא יכול לדרוש משהו כרגע. אז כרטיס השחקן שלו עומד למחיר. מי עוד בכחול, איזה עוד שמות בכחול לבן נשארו מעניינים שאנחנו רוצים לדעת מה קורה איתם? איזה עוד שמות נשארו? בואו נתחיל את זה. בדיוק. אז כרגע... בואו נדבר על ניסנקורן באמת. אז ניסנקורן הולך בעצם למפלגה החדשה, מפלגת הישראלים של רון חולדאי. עושה רושם מאוד דומה למפלגת העבודה, גם האנשים שכרגע נקשרים בשם המפלגה הם אנשי שמאל מובהק. גם אחד הלקחים שניסנקורן ככה דואג לתדרך זה שהוא לא מוכן יותר להיות במפלגה שפוזלת למרכז ימין. הוא איש שמאל, וזה גם הבית הפוליטי שהוא וחולדאי ירגישו בו בנוח. לא מן הנמנע שבסופו של דבר אנחנו נראה את המפלגה של חולדאי אולי מתמזגת ביחד עם רשימה כמו מרצ, אולי עם רשימה כמו מפלגת העבודה, שמולי, מיכאלי, עמיר פרץ, שעדיין רוצה להיות במשחק לקראת הבחירות לנשיאות מדינת ישראל, והם בעצם ירכיבו איזושהי רשימת שמאל. אם כן, הפעם מישהו שם יגלח שפם, אני בסדר. כן, העבודה עכשיו קצת בבעיה, יש את הבג"ץ. אגב, הדיון הוא היום. כן, הדיון הוא היום בעניין בג"ץ, מעניין לראות מה קורה שם. אבל
אתה יודע, בכל זאת, התפטר ניסנקורן, איך זה ישפיע על המערכה עכשיו? צריך להגיד שהיה שר משפטים מאוד, אני אגיד דורסני, מי שבצד שלו יגיד אפקטיבי, אבל אין ספק שהוא עשה מהלכים. הוא עשה מהלכים לטובת מערכת המשפט, חיזוק וביצור מעמדה אל מול רשויות אחרות בדמוקרטיה. גם שרים קודמים לפניו עשו דברים, אבל הם יותר באמת ניסו לאזן, הוא באמת ניסה שהכוח יישאר במערכת המשפט. לגבי ניסנקורן, אני כן יכול להגיד שבסופו של דבר ההתפטרות שלו היא מסמלת את המצב העגום שמדינת ישראל נמצאת, כי בסופו של דבר זה היה סלע המחלוקת עם מפלגת הליכוד. אם היו מפטרים אותו לפני שבועיים מתפקידו, או אפילו מצמצמים את הכוח שלו, כנראה שהיום לא היינו במערכת בחירות. גנץ הוכיח את עצמו כאדם שלא יודע לקחת החלטות. וזאת השאלה עכשיו, ואיך גנץ מפה עד הבחירות יקבל את ההחלטות שלו? מה עומד לפניו? האם הוא רוצה לחבור, לא לחבור, או לרוץ לבד? והאם הוא בכלל יישאר עד הסוף? אני שמעתי ראיון עם מיכל קוטלר וונש, שהיא במפלגתו, אבל צריך להגיד, היא ממש מהמספרים האחרונים שנכנסו, היא גם היה שם איזשהו מעבר בין מפלגות, לא משנה. אפילו היא אמרה שהיא התאכזבה ממנו בראיון ששמעתי אתמול. כלומר, אתה יודע, הוא לא הצליח, אני לא יודעת איך הוא תפקד כרמטכ"ל, אבל בתור פוליטיקאי האיש לא קיבל אף החלטה קריטית. זה פשוט, זה לא להאמין. ההחלטה היחידה באמת שאפשר להגיד זה להיכנס לממשל נתניהו, וזה אחרי שהיו פה שלוש מערכות בחירות והמדינה הזאת הייתה בטרלול פוליטי. כן, אבל גנץ בסופו של דבר הוא כן קיבל את תיק הביטחון. נכון שהוא יחסית לשר ביטחון די ממודר מהחלטות ממשלה, והוא ודאי לא מתפקד כראש ממשלה חליפי ברמה של שותפות מלאה עם ראש הממשלה הלא חליפי בנימין נתניהו. אבל מכל בערך 9 דקות הצהרה שלו אתמול, שמתוכם 7 דקות התעסקו להכפיש את ראש הממשלה בנימין נתניהו, בדקה שנותרה הוא גם אמר משפט שאולי כן הסכמתי איתו, שהרבה דברים ממה שאני עושה בלילות, כמו גם הרבה מאוד דברים שנתניהו עושה, הציבור לא יודע ולא נחשף, אבל ברמה... על גנץ אנחנו מדברים? כן, אבל הרמה הפוליטית נטו, באמת חושב שהקבלות החלטות שלו פעם אחר פעם פשוט סיבכו אותו יותר ויותר ויותר. הוא פשוט לא קיבל החלטות, אבל אני רוצה להגיד משפט, סליחה, קיבל החלטות לא טובות, להיכנס לממשלת נתניהו, לקבל תמיכה מהרשימה המשותפת, אלה שתי הפרות בחירות שהוא הבטיח לבוחרים שלו, הוא כן קיבל את ההחלטה לקבל את התמיכה, הוא כן קיבל את ההחלטה להיכנס לממשלה, ובסופו של דבר זה מה שהיום מביא אותו קרוב מאוד לאחוז החסימה. הלל, אנחנו כל הזמן אמרנו, בזמן שהתנהל המשא ומתן עם הליכוד, כל הזמן אמרנו, הפלג התל אביבי וניסנקורן יזרקו את גנץ בכל מקרה, בין אם הוא נכנס לממשלה ובין אם הוא הולך לבחירות, כולם אמרו לו את זה, הוא פשוט לא רצה לקחת החלטה הזה. יש איזשהו דיווח בקצרה, כמובן, אנחנו אומרים שהוא בגדר דיווח שנתניהו מבקש לשריין במקום החמישי בליכוד את חיים ביבס, יושב ראש השלטון המקומי. מי מפרסם את זה? מעניין בישראל היום כמובן, כן. אוקיי, יש לי סימן שאלה על הדבר הזה, אבל בסדר, אני לא ממש... שמה גבוה. כן, כן. תראי, לגבי גנץ, אני חושב שמה שגנץ עשה בפוליטיקה את מה שהוא הלך לו בצבא, וזה היה ככה להתגלגל עם המערכת, נכון? אנחנו, הקורות חיים של גנץ מוכרים, מאותו תת-אלוף, בערך הכל קרה בפוקס, עד לתפקיד הרמטכ"ל, אלא שבפוליטיקה אתה הרבה פעמים צריך לקחת החלטות מנהיגותיות, וגנץ, מהרגע שהוא נכנס לממשלה, שזו בעצם הייתה ההחלטה המנהיגותית הראשונה שלו, מאז הוא הפסיק ללכת לקבל החלטות מנהיגותיות, yeah. והלך עם הבייס. בעצם גנץ מאותו שלב הושפע מהרחוב, וגם נתן לשחקנים שלו, לנבחרת שלו, שהוא זה שמינה אותם להיות מושפעים מהרחוב, וכך הגענו לתוצאה... הם פשוט הקימו לו מפלגות מתחת לאף. נכון, כי הוא לא עצר את הדבר הזה, לא רק בהתחלה, גם בהמשך, כשכבר כולם דיברו, ואת יודעת, בטח אם הוא היה צופה בזמן כנסת, היה שומע אותך מדברת על ניסנקורן, אבל הוא לא קיבל החלטה. אגב, אחר כך אני אראה לך התגובה של אחד העיתונאים שאמר לי, מה את מבינה? כשכתבתי שכחול לבן מתפרקים לפני 4 חודשים, הוא כתב לי, מה את מבינה? את לא מבינה כלום? בסדר? אז אתה רואה שעיתונאי שמאל כל הזמן ידעו את הדבר הזה, אבל אתה יודע, מעבר להכל, במשך חודשים אתה שומע תדרוכים של אנשים מכחול לבן, ואתה מבין שהם חותרים לו מתחת לאף. מה, גנץ היחיד שלא הבין את הדבר הזה? אתמול בנאום באמת המחריד שלו, זה היה מבעית הנאום שלו, הוא האשים את נתניהו במקום את כל היתר מסביב, את השלישייה שתקע לו סכין בגב בשידור חי, את האנשים שבנו לו מפלגות מתחת לאף, את אלה הוא לא מאשים. נתניהו אשם, לא למדנו כלום. אז
כן, אני אשמח להצטרף לדברים שלך ולהגיד שזה לא רק גנץ. גם ניסנקורן וגם חולדאי, שלושה מנהיגים מהשמאל הישראלי, שמאל מרכז, מי שרוצה לקרוא לזה ככה שזה יעבור לו יותר חלק, כולם בכל הנאומים, בכל הצהרות, מתעסקים נתניהו, נתניהו, נתניהו. ואני באמת אומר, אני לא חשוד, בטח לא כאיש שמאל ולא מרכז, אני איש ימין, אבל אני כן קיוויתי שסוף סוף באמת תקום איזושהי מנהיגות בשמאל, שלפחות תהווה יריב ראוי, שתציג אידיאולוגיה, שתציג ערכים, שתבשר איזשהו משהו לאנשי השמאל שהם אזרחים שווי זכויות במדינת ישראל, ולא, שוב פעם, לא נתניהו, לא נתניהו, לא נתניהו, מבלי להגיד מה כן. אוקיי, לא נתניהו, אבל אנחנו 1, 2, 3, אנחנו מאמינים שאנחנו רוצים שנעשה, נחליף, נבצע. ובגלל זה אנחנו רואים מפלגה כמו כחול לבן, כן. שהגיעה ל-35 מנדטים, מגיעה למצב שכנראה לא תעבור את אחוז החסימה, וצריך להגיד את זה בישועה. טוב, אנחנו תכף נראה קטע שהיה היום באחת הוועדות, אלי אבידר, חבר כנסת באמת, שכבר את כל הגבולות הוא חצה, הדברים שהוא אומר לדוקטור אלרועי פרייס. חוסר כבוד. כן, מעבר לחוסר כבוד, הזלזול הזה, וגם הסכנה בדברים שאתה אומר לאנשים, למה אתם ממליצים להתחסן, הציבור רואה אותך ומה הוא חושב. בוא נראה קודם כל את הדברים, כן. זה היה הופעה שלך, גברתי, בטלוויזיה, שאמרת, אנחנו לא יודעים האם החיסון מונע את ההידבקות של המחלה או מונע את ההדבקה של המחלה, אנחנו לא יודעים. אז אני רק ממליץ לכם, כלומר, לאלה שכן רוצים להתחסן, כשנותנים הצהרות כאלה, זה לא מעורר את אמון הציבור ללכת את החיסון הזה, כשהגורם שמבקש תתחסנו, לא יודע מה התופעות שלהם. תודה רבה, אדוני. אז אתה מציע שאני אגיד לציבור דברים לא מדויקים? אני מציע, גברתי, שאם את לא יודעת מה החיסון עושה, אז אל תחסני את הציבור. לא, אני יודעת טוב מאוד שהוא מונע חיסון. לא, אני מציע לך, אני מציע לך, שאם את לא יודעת מה החיסון הזה עושה, אני מציע לך... היושב-ראש חזר, הלו! אני מציע לך שאם את לא יודעת מה החיסון הזה עושה... אני חייב להגיד לך שאצלי הוא לא היה מעיז לעשות את זה. אם החיסון הזה, אם את לא יודעת, ותקשיבי טוב. זה לא היה. אלי, אתה מנצל פה יור חדש, תקופה חדשה. אני רוצה להגיד את הדבר הבא, רבותיי. צריך להגיד את האמת לציבור, ולציבור צריך להגיד, אם את אומרת שאת לא יודעת מה זה עושה כשאת ראש תחום הציבור, זה אומר דרשני. אלי, תודה. די, תודה. אני ממש מציעה להפסיק עם האמירות הפופוליסטיות האלה והתקפות. די כבר להגיד לפופוליזם. מי שפופוליסט זה את, גברתי. כל מי שלא מסכים איתנו. אנחנו נתנו להצהרה בישיבה קודמת. איזו עזות מצח. גם אותם אנחנו אומרים. אני לא מנסה להביא אנשים להתחסן בלי לספר להם את כל האמת. טוב, אלה הדברים בוועדת חוקה. מה נגיד על אלי אבידר? אלי אבידר. אבל דווקא משהו לשבחו של אלי אבידר. אבל מה קרה להם למפלגה הזאת בשנה האחרונה? כאילו באמת, אתה... למדו מהבוס. עצוב מאוד. עצוב מאוד ומסוכן מאוד. משהו לשבחו של אלי אבידר? כאן, אצלי? כן. הוא לפחות היחיד שמעז להתעמת עם שרון אלרועי פרייס והגורמים האלה, מה ש... רוב נבחרי הציבור פה לא מעזים, כי משום מה נוצר הרושם בציבור שהם הטובים והנבחרי הציבור הרעים, ולפחות יש מישהו שמעז. אני יכול להגיב... אני חושבת, כן, בבקשה. כן, אני חושב שבזמן מלחמה צריך לתת לאנשי המקצוע לנהל את המלחמה, וזה לא נכון להעביר עליהם ביקורת שהיא באה בכדי לפגוע. ואפשר לבוא ולהסב את תשומת לב הדברים, לעניינים מקצועיים, לשיקולים איך אפשר לעשות טוב יותר, אבל לא לעשות רע. כאשר אתה מערער על חיסונים, שזה דבר שהוא בקונצנזוס של כל מוח היגיון בריא, כאשר אתה מערער על סגר, שזה משהו שאמור להיות קונצנזוס לכל מי שיש לו היגיון ומוח בריא, אתה בא לפגוע. ולפגוע בזמן מלחמה, יש אנשים שיכולים לכנות את זה בהגדרות מאוד מאוד חמורות, אני מעדיף לא לחזור עליהם, אבל לבוא ולהתעמת עם שרון אלרועי על דברים שהם בסופו של דבר בריאות הציבור, זה לא נכון לעשות את זה, כמו שלא נכון להתעמת עם רמטכ"ל או אלוף פיקוד בזמן מלחמה. אני אגיד ככה... במקרה שלו זה אימות, אבל במקרה אחר נדרש לאמת באלף את הפקידים שלא תמיד יודעים לתת. אני אגיד ככה, דוקטור אלרועי פרייס מגיעה לוועדת החוקה, אגב, לדעתי כבר פעם שנייה או שלישית השבוע, פעמיים היא הייתה לפחות, לענות על שאלות חברי הכנסת, ולכן הביקורת נשמעת והיא עונה לשאלות,
ההתנהלות הזאת, אני מגנה. זאת אומרת, אני חושבת שכאלה אמירות, ואני לא חושבת שהפקידים צודקים בהכל, וממש אני רחוקה מהאמירה הזאת, אבל קצת גם להוריד הילוך. לא רק במקרה הזה, אלי אבידר, באופן כללי צריך להוריד הילוך. כן, אתה יודע, הוא הולך עם החבר'ה שעושים יוגה מול בלפור, זה התחביב שלו בחודשים האחרונים, הוא חבר לקבוצה של מפגינים, אולי גם לחבורה של מכחישי חיסונים, אני לא יודעת, והוא מתנהל איתם ככה באווירה הזאת. הוא בא לעשות אופוזיציה בסטיונרית, אם תרצי. כן, טוב, תכף אנחנו גם רוצים, לא בירכנו על פולארד, ג'ונתן פולארד חזר אלינו, ברוך הבא הביתה, עוד רגע נעסוק בזה. מאוד. מאוד מרגש, תכף יהיה איתנו אפי לב. בואו במשפט, אייזנקוט, מה הסיפור שם? החליט שהוא לא רץ. האמת שכבר מספר שבועות אני אומר דבר מאוד פשוט. אייזנקוט לא ייכנס כדי להיות חבר כנסת ולא יושב ראש ועדה. אייזנקוט רוצה להיכנס לפוליטיקה כדי להיות שר ביטחון, לכל הפחות שר לביטחון פנים או שר בכיר אחר. הוא אולי יושב ראש ועדה חוץ וביטחון. ממש לא, ממש לא. זה לא מעניין אותו. הוא רוצה להתעסק בעניין מקצועי, ואם את שואלת אותי, דקה אחרי שהוא יקבל איזשהו תפקיד שר, הוא גם מתפטר בחוק נורווגי. הוא רוצה להתעסק בהנהגת מדינת ישראל, לא פחות. ברגע שהוא הבין שהוא לא יכול לעשות את זה עד לפחות עוד שנה קדימה, בגלל חוק הצינון, והוא רק יכול להיות חבר כנסת, אז הוא אמר להם לא תודה. יאמר לזכותו שאני יודע על הצעה מאוד משמעותית להבטיח לו לעשות חוק פרסונלי, בעצם לקצר את הצינון. הוא אמר לא מקובל עליי, ובסופו של דבר אולי בעתיד... למעשה על פי החוק הוא לא יכול להיות שר לפני אפריל 2022. כן. זה החוק. שלוש שנים. הלל ביטון רוזן, תודה רבה לך. אנחנו עוברים לדבר עם אפי לב, ראש המטה לשחרור פולארד. שלום אדוני. ערב טוב יערה לך ולכל המאזינים והצופים. יום מרגש, יום מדהים, בוא תספר לנו על התחושות. יערה, אי אפשר לתאר את זה במילים, אבל אני אנסה. אנחנו הבוקר התעוררנו לשם מנועי המטוס הפרטי ששלדון אפשר לזוג ג'ונתן ואסתר. ואז כשהתחלנו לראות את התמונות שבו ג'ונתן יורד מהמטוס יחד עם אסתר בקרקע של נמל התעופה בן גוריון, ושם הם יורדים על הברכיים ומנשקים את הקרקע, וראש ממשלת ישראל בנימין נתניהו מביט בהם, ואנחנו רואים את התמונות ונזכרים, ואני נזכר כשביקרתי אותו בכלא, איך הוא התפלל יום יום, שנה אחר שנה, חודש אחר חודש, בשנה הבאה בירושלים הבנויה. והנה אכן זה קרה היום בבוקר. ההתרגשות היא אדירה, יערה. מדהים, איך, מדהים. איך פולארד תיאר לך את הרגשות שלו היום אחרי שהוא הגיע לישראל? אני מבין שאני מדבר עם הלב. עם ארי, ארי פה, ארי פה, ארי איתי פה בשידור. עם ארי. ארי גלר. אוקיי. מטבע הדברים, אתם יודעים, כל ההכנות שם של ג'ונתן ואסתר הם עייפים ומותשים מכל ההתארגנות וכו'. אנחנו עוד לא דיברנו. אבל אני יכול להגיד לכם, מתוך הבנה פנימית ועמוקה ושיחות עם האנשים שלי, כולל שיחות עם ארצות הברית, מי שנשאר שם, הוא נקטע? טוב, קיבלנו קצת קליטה עם אפי לב. אני מקווה שג'ונתן פולארד ורעייתו אסתר יקבלו את החיסון. אם הם לא קיבלו כבר היום, שיקבלו אותו בהקדם. אפי, אנחנו שוב איתך? את שומעת אותי? אתם שומעים אותי? כן, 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 שומעים אותך. מה שהתחלתי לומר, שבתוך ההרגשה של ג'ונתן, שאנחנו מבינים אותה, 30 שנה ועוד 5 מגבלות, 7 שנים בצינוק, אפשר להבין, אפשר לתאר את ההרגשה המדהימה הזו. אפשר לקחת את ההרגשה למקום שבו סוף סוף הבן אדם מרגיש שהוא בן חירות ככל בני אדם בפלנטה. ואני מאמין באמונה שלמה שיעברו הימים הקרובים, וגם בני הזוג יירגעו, ג'ונתן ואסתר, הם ייגשו לאט לאט בשקט, בשקט, מאחורי הקלעים, מחוץ לפרונט של כל התקשורת וכולי, ישקמו את חייהם. כמובן, אחת המשימות הראשונות זה לטפל בבריאות של אסתר, שנקווה בעזרת השם שהיא תרגיש טוב, ויוכלו ליהנות מזיבה של הארץ הזאת, למרות שאנחנו יודעים שיש פה לא מעט בעיות.
אז ליהנות מטבעה של הארץ הזאת, מה צפוי להם? זאת אומרת, הם מסודרים מבחינת ראינו, היה טור של אברי גלעד שכתב מה צריכים להיות התנאים של יונתן ורעייתו. מה אנחנו קצת יודעים על הדבר הזה? אני יכול להגיד באופן מאוד מאוד כללי, ברגע שמדינת ישראל לקחה אחריות, ולא בכדי ראש הממשלה בא הבוקר, אבל גם אני באופן אישי, במהלך כל השנים, תמיד שהייתי צריך את העזרה להתייעץ, טלפון, יחד עם אסתר, ולפעמים לבד, קיבלנו את העזרה. דרך אגב, צריך לומר, חבר הכנסת לשעבר אורי אריאל, שעזר לנו מאוד מאוד מאוד, וחבריי, אני ככה קצת מערבב, חבריי המצוינים הנהדרים במטה, אשר מבטרי ועדי גינסבורג, ועוד רבים וטובים. בקיצור, מדינת ישראל לוקחת אחריות, וברגע שהיא לוקחת אחריות, מן הסתם הם ידאגו לטפל, ובכל מקרה, אנחנו פה תמיד בשביל לעזור להם. אפי, תודה, אני מקווה שיקבלו גם את החיסון בהקדם האפשרי, הזוג פולארד. תודה רבה לך ותודה על הליווי הזה, אפי לה וראש המטה לשחרור פולארד, תודה. תודה יערה, ואני בטוח שגם החיסון הרגע שלו יגיע. תודה רבה. נראה את התמונות בעזרת השם בקרוב. ארי, מילה ונצא לפרסומות? רק שנתניהו יהיה שם בעת החיסון וזאת תמונת. תשמע, אני באמת מקווה, העלית השאלה מאוד נכונה, ואני באמת מקווה שאנחנו לא נראה בקרוב תמונות של פולארד שלא דואגים לו גם מבחינה כלכלית במדינת ישראל. צריך לדאוג לו. חד משמעית. חד משמעית צריך לדאוג לו. פרסומות, חברים, מיד חוזרים. חבר הכנסת קארי יהיה איתנו. מיד חוזרים. חזרנו חברים, שלום לחבר הכנסת דוקטור שלמה קרעי, מה נשמע? שלום. הליכוד כמובן, למי שפספס, הוא בליכוד. שלום. מה, ניסנקורן התפטר, אתה מאוכזב? שמחה גדולה, לא מספיק, כי שר המשפטים עדיין נשאר בידיים של גנץ. מי יקבל את המינוי? בינתיים גנץ מקבל את המינוי הזה, לא יודע אם נשאר לו את מי למנות במפלגה המתפוררת שלו, אבל אני מקווה שהוא ישכיל לעשות לפחות משהו לטובת אזרחי ישראל בתיק הזה שעובר לידיים שלו. יש את תקנות סדר הדין האזרחי שנלחמנו עליהם בוועדת חוקה. כן. חברי הכנסת התנגדו, התנגדות נחרצת לשר המשפטים, אבל מכיוון שהוא לא זקוק לאישור שלנו, הוא פשוט צפצף עלינו. אגב, אין לדבר הזה תקצוב. אין תקצור. ועכשיו הבנתי שיש מחאה בבתי המשפט שהם אומרים שהם יכריזו על שביתה, סכסוך עבודה, אין תקצור, והוא מנסה לעקוף את התקנות ואת הסדר המנהלי התקין ולשים את הרשמים על תקנים של עוזרים משפטיים במקום להגיע לאגף תקציבים ולוועדת הכספים לקבל אישור. יש הרבה הרבה קומבינות ששר המשפטים עשה בעניין הזה, ואזרחי ישראל הולכים להיפגע מהתקנות האלו, נותנים כוח בלתי מוגבל לשופטים, מייצרים כאן תפקיד כזה מעין שיפוטי שיוכל לדחות את האזרחים על הסף עוד לפני שהם מגיעים בכלל לכס המשפט, לעמוד בפני השופט, ויש הזדמנות לגנץ לעשות טובה לאזרחי ישראל, לעשות טוב לאזרחי ישראל, או להשאיר הישג ניסנקורן שעשה טובה לקליקה המשפטית. תשמע, ולאותם למיטב ידיעתי, הוא רצה ודחף לכך שוועדה למינוי שופטים תתכנס גם בעת ממשלת המעבר הזו, לפני שהוא התפטר. הוועדה אמורה להתכנס בסוף ינואר למיטב הבנתי. עכשיו אנחנו לא יודעים מה יקרה עם זה וגם מי יעמוד בראש הוועדה. צריך להגיד, ניסנקורן עמד בראש הוועדה למינוי שופטים. נכון. כרגע, אם גנץ לא ימנה אף אחד, כנראה שהוא ייקח את התיק הזה לעצמו ונראה מה יהיה איתו בוועדה למינוי שופטים. נראה לי שפתאום תעבור איזושהי החלטה, או שמנדלבליט יתערב פה, שהוועדה לא יכולה להתכנס בעת תקופת המעבר. נראה לי. למרות, בואי. נראה לי. למרות שקבעו פגישה. יערה, תהפכי את גנץ למשיח של הימין. גנץ לא חשוד על הוא יישב במקום ניסנקורן ויעשה בדיוק את מה שניסנקורן עשה. הוא לא צפוי. אם הוא באמת ישנה משהו לטובת אזרחי ישראל, זאת תהיה הפתעה. זה לא יהיה הדבר המובן מאליו שאנחנו מצפים ממנו. עד היום הוא ביצר והגן על כל כנופיית שלטון החוק, והם ביצרו אותו בחזרה. הממד החמישי נשאר סגור, בלי חקירה, בלי בדיקה, בלי שום דבר. אני יודעת שיש פה שר לביטחון פנים מהמפלגה שלך שעומד בראש המשרד. הוא לא עומד בראש הפרקליטות. פרקליטות זה משרד המשפטים. לא, אבל אתה יודע, הבדיקה של מה שקרה במשטרה בתקופת הממד החמישי, שזה לפני כמה שנים, הוא מופקד על הדבר הזה. כן.
כן, בדרך כלל שר לא מתערב בתוכן של חקירות משטרה. אני חושב שזה אפילו ככה צריך להיות. אסור שאיש פוליטי יתערב בתוך חקירה שקורית. זה גם לא טוב שהם עושים פוליטיזציה, זה בנפרד. על זה, את זה אנחנו רוצים לנקות מהשורש, לפרק ולהרכיב מחדש. אבל זה לא אומר שניתן לפוליטיקאי להתערב בתוך חקירות, כי זה מן הפח אל הפחד. אז מה, בשורה התחתונה פשוט הושגה הפסקת אש בין הליכוד למשרד למה שנגיד, לכנופיית שלטון החוק במילים של אחרים? שום הפסקת אש. אנחנו עדיין חושבים שצריכה לקום ועדת חקירה שתחקור את ניגודי העניינים, תחקור את השחיתות, תחקור את מה שמנדלבליט, היועץ המשפטי לממשלה אומר, יש שיטה בפרקליטות. אבל זה גם חשבתם קודם, רק שעד אז ניסנקורן נלחם בכם, אולי קצת גם בלי שאתם הגבתם. כרגע... לא, הגבנו יפה מאוד. כל הזמן אנחנו מגיבים, רק שעדיין, גם עכשיו, עדיין אין כל כך מה לעשות. כל עוד אין לנו רוב בממשלה, כל עוד אין לנו רוב בכנסת ישראל, יש את אותם אבירי שלטון החוק שמבחינתם לקחת את הדמוקרטיה ולזרוק לעזאזל ולתת את כל הכוח לחבורה קטנה של שופטים שעושים מה שהם רוצים בלי שקיבלו את המנדט מהעם. תגיד, מה חשבת על הנאום של בני גנץ אתמול בערב? אני חושב שזה, לא יודע אם שירת הברבור שלו, אבל משהו שהוא היה צריך לאזור אומץ, אולי טיפה ממה שהוא הראה אתמול, ולעשות את הדברים האלה מול ניסנקורן, שהפריע לאורך כל הדרך בממשלה. עכשיו הוא פתאום בא ואומר, אני אציל את מדינת ישראל מנתניהו, אני זה, אני אציל את הדמוקרטיה. הרי אתה לקחת את הדמוקרטיה הישראלית וכופפת אותה תחת המגף המשפטי, נתת להם לעשות ככל העולה על רוחם. לא יעזת לעמוד מול ניסנקורן, שעשה דברים שאולי גם אתה חשבת שהם לא נכונים. עכשיו, אחרי שהתרסקת, אחרי שיצאנו לבחירות, אתה פתאום נזכר ומתעורר. זה היה מחזה מביך. הוא לא ידע. כנראה שלא. אתה יודע, זה דברים שנאמרו, אני בטוחה שגם במסע ומתן הדברים האלה נאמרו לו. כאילו, מה... לא יודע, אתם ישבתם איתו בקואליציה. רק לפני, זה אבסורד, שרק לפני שבוע הממשלה נפלה, בגלל שגנץ לא רצה לפטר את ניסנקורן, או להקטין לו אפילו את הסמכויות הבלתי מוגבלות שהוא לקח לעצמו, ושבוע אחר כך ניסנקורן בועט לו בפרצוף, ועושה פשוט... זורק אותו לכלבים. ואת התרחיש הזה בדיוק אתם אמרתם כמעט נדמה לי מתחילת הממשלה הזאת. אולי אתם פספסתם בתחושה, בהענקת התחושה לגנץ שהוא כן יקבל את הרוטציה או הדברים האחרים שעניינו אותו שם? הוא היה יכול לקבל את הרוטציה אם הוא היה מתנהל. אז מה הוא פספס בתחושה שאתה? הוא פספס את ההבנה שהוא נכנס לממשלת אחדות. הוא הרגיש שהוא עדיין בתוך קמפיין בחירות לאורך כל תקופת כהונתה של הממשלה הזאת. מתחילת הדרך הוא המשיך את הקמפיין נגד הליכוד, נגד נתניהו, השריו ויועציו השמיצו את שרי הליכוד ואת ראש הממשלה לאורך כל הדרך, פעלו בניגוד להסכמים הקואליציוניים, פספסו הזדמנות מאוד גדולה שהייתה להם, ואני מניח שאנחנו לא נראה אותם כבר בכנסת הבאה. תגיד, לא יהיה פריימריז בליכוד? כמו שזה נראה, תקופת הקורונה וכל מה שאי אפשר להתכנס ואי אפשר לצאת לקמפיינים של הפריימריז ועל סד הזמנים הדוחק בגלל שזה בחירות בתוך 90 יום וצריך להגיש את הרשימות בעוד חודש וקצת, נראה שהולכים לדחות את הפריימריז בעצם, לבטל אותם ולתת לראש הממשלה שניים או שלושה שריונים שיוכל להכניס ולרענן את הרשימה. אני באופן אישי חשבתי שצריך ללכת לפריימריז, זה טוב לדמוקרטיה שיש בתוך הליכוד, אסור להשאיר את זה כנוסטלגיה בלבד, אבל האילוצים כנראה ימנעו מזה לקרות ונקבל את זה. נדמה לי הערה שהמשחק עכשיו בליכוד הוא בין אלה שרוצים לבין אלה שלא רוצים, ולפי הרצון כן או לא, אתה יודע מה, אם הוא צפוי להשתדרג או ללכת אחורה. אני יכולה להגיד לך שהרבה חברי כנסת אומרים לי שהם רוצים פריימריז, ו... אתה יודע, ולפעמים זה לא מתכתב, אבל לא בנושא שלך. אז אתה, אתה חושב שבכמה אתה יכול לשדרג את המקומות שנבחרת מהפעם האחרונה לפעם... אם יהיה פריימריז, אני חושב שהשאיפה שלי להכפיל בחצי כל פעם את המספר שלי. אז אנחנו מדברים כבר, זה גם מצדיק תפקיד שר או סגן שר ב... אני אקבל כל תפקיד שראש הממשלה יטיל עליי, אני עושה את זה היום, במיוחד בוועדת הבחירות המרכזית, שם אני נאבק בשיניים בהמון שינויים ורפורמות שרצו מצד אחד להכניס ועצרתי אותם, ומאידך גיסא להכניס רפורמות שלא היו, כמו מפקח עם מצלמה בכל קלפי, כמו סריקת פרוטוקולים מלאה תוך 48 שעות, עצרתי קלפיות ניידות, עצרתי שינויים בלוחות הזמנים. אני מקווה לסיים קודם כל את התקופה הזו, להביא לניצחון שלנו, שנוכל לסמוך את ידינו על תוצאות הבחירות. לאחר מכן כל תפקיד... איפה היית רוצה להטביע את חותמך?
הבאה? אני נכנסתי עם דגל חברתי-כלכלי לליכוד, כשבמקביל אני עובד על המסגרת, שזאת המסגרת שהיועצים המשפטיים ובג"ץ מנסים לקחת מאיתנו את הסמכויות, לשאוב את הסמכויות שלא באופן לא תקין, באופן לא דמוקרטי. שני הדברים האלה הם... מבחינת תפקיד, איפה הם באים לידי ביטוי הכי הרבה? יכול להיות, השאיפה שלי לטווח הבינוני אולי, זה, אני מקווה להגיע לתפקיד שר האוצר, אני חושב שזה הצומת המרכזית שבה אפשר להשפיע על הפריפריה, על הזוגות הצעירים, על חוסר השוויון בחינוך, בבריאות, בהרבה דברים. בטווח הקצר יותר, יכול להיות גם רשות ועדה, אם זה רשות ועדת חוקה, אולי רשות ועדת כלכלה, או שר פחות בכיר. שר לעתיד. איפה שראש הממשלה יחליט לשים אותי, אני אעשה את המיטב לטובת אזרחי. תגיד, היה לנו פה קודם דיון על גבי אשכנזי. אתה רואה מצב שגבי אשכנזי מגיע לליכוד? קשה. בוא נשאל ככה, יש... אני רואה אותו אולי מצטרף לחולדאי, לקצה השני של המפה, לליכוד בוודאי. בליכוד יש רצון בו או ש... אתה לא מכיר. האדם הצהיר שהוא חסם וטרפד את החלת הריבונות על שטחי מולדתנו, לאדם כזה אין מקום בליכוד. ומעבר לזה, כל מה שנחשף וכולי? כמובן. לא, אין קונסטלציה כזאת. לא. טוב, נראה לי שברור. אני רוצה גם לשאול אותך על מה שקורה עכשיו. טוב, דיברנו על הבחירות, איך זה הולך להתנהל, אבל אתה יודע... איך שאני לא מסדרת את המספרים, אני לא מצליחה להבין איך הליכוד ונגיד המפלגות החרדיות איתכם ביחד, אני לא מצליחה להבין איך הליכוד מרכיב פה ממשלה. תראי, כל השאלה היא האם הציבור יבין, ואנחנו נדאג להחדיר את זה לתודעה, את העובדה הפשוטה. כל שלא הולך לליכוד, לא הולך למחל, אלא לאחת מהמפלגות, גם אלו שמגדירות את עצמן כפסודו-ימניות, זה כל שילך בסוף לממשלת שמאל שתקום כאן. הרי גדעון סער אומר, אני מחרים את ביבי, כל האג'נדה שלו היא אנטי ביבי. זאת אומרת, את הליכוד הוא מחרים באופן לא דמוקרטי אגב, 1.5 מיליון קולות של ישראלים, הוא אומר, אתם לא מעניינים אותי. הוא אומר, אם נתניהו רוצה, הוא יישב מתחתיי בממשלה. השגתם 36 מנדטים, איך מתקדמים מפה ל-61? אז ברגע שהציבור יבין... שקולות שילכו לאותו גוש של רק לא ביבי יכולים להקים כאן, יקימו כאן ממשלת שמאל, וכולם אומרים את זה, גם סער וגם ליברמן וגם בנט, אין לנו ערכים ימניים, אנחנו יכולים להקפיא את הערכים האלו לשנים הקרובות, לשבת גם עם מרץ וגם עם ליברמן וגם עם מאיר לפיד, שימין הם בטח לא, ואנחנו יודעים שחלק מהם גם עמוק בשמאל. אני מאמין שכשהציבור יבין ויפנים את הדבר הזה, הוא לא ייתן את הקולות לבנט להם. לבנט אין ערכים ימניים? בנט אומר, אני מבחינתי, הוא אומר את זה בכל במה, מעל כל במה, אני את הערכים הימניים שלי מקפיא בצד לשנים הקרובות, לא ריבונות, לא דברים של דת ומדינה, זהות יהודית, רק קורונה, רק כלכלה. הוא אומר, אני רוצה היום לסייע בהצלת הציבור. ואת זה אנחנו עושים, ואת זה אנחנו רואים שנתניהו עושה בתשעת החודשים האחרונים באופן יוצא מן הכלל. אנחנו נהיה המדינה הראשונה כנראה שיוצאת ממשבר הקורונה. אנחנו רואים כלכלה יציבה, אנחנו רואים את דירוג האשראי של ישראל יציב. אין, חוץ מלכתוב ספרים ולהיות פופוליסט, בנט לא באמת עשה משהו, הוא מתגאה שהוא מעשים, תראו לי מעשה אחד שהוא עשה חוץ מלהיות פופוליסט ולחפש כל מיני מוקדים שיכולים להביך את הממשלה. הדבר הזה, להגיד, אני מתפשט מהערכים הימניים שלי ומקים ממשלת שמאל שתטפל, יושב בממשלה שלא תיתן לי אפילו ששערה מסערת ראשו של שופט תיפול ארצה במובן המהותי של להחזיר את השלטון לעם, זאת ממשלה מסוכנת מאוד למדינת ישראל, ואני מאמין שמצביעי הימין, המחנה הלאומי בישראל, כשיבין את זה, ייזהר מלתת את הקולות לאותה... אתה יודע, קשה לקחת מבנט את האידיאולוגים, את בצלאל סמוטריץ' ואת אופיר סופר וזה, ולהגיד הם זונחים הכל. בסופו של דבר, היו כמה מהלכים בכנסת הנוכחית שניסו גם להקים את הוועדת בדיקה לניקודיינים של שופטים וכולי. אתה אולי תמכת באופן אישי, אבל עובדה שזה לא... אני הגשתי את ההצעה הזאת, סמוטריץ' העתיק ממני את ההצעה. כן, אבל עובדה שבסוף הליכוד לא הצליח להקים את זה. נכון, כי לא היה לנו רוב, אבל צודקת, אנחנו רואים את הוויכוחים הערכיים בין סמוטריץ' לבין... בנט. לא ברור אם הם ירוצו ביחד בכלל, זה נראה כביכול שזה לא סגור סופית. בנט בכל מקרה אומר, אני הולך, אין לי בעיה לשבת עם כל מפלגה ציונית, כולל מרץ. אני הולך לשים בצד את ערכי הימין שלי במדיניות החוץ, בכלכלה, במשפט. זה דברים מאוד מאוד חמורים שהם מסוכנים למדינת ישראל. מה שהימין בנה כאן ומנסה לבנות כאן בעשור, השמאל יהרוס בכמה חודשים.
איך אתה מרגיש עם הפורשים מהליכוד? אתה יודע, אז לא נדבר על אלקין וזה שכבר דיברנו עליהם, אבל יש את התחושה הציבורית שמה שנקרא, יש את הדיבור שאשכנזים לבנים עוזבים את הליכוד. ושתי שאלות, אחת, כאילו, האם זה משהו שמורו אתה מרגיש? ושתיים, האם זה באמת, האם זה קורה? כלומר, האם זה מתוך מה זה? אני לא אוהב להתייחס לדברים עדתיים או לא, אני לא רואה את הדברים האלו. יכול להיות שזה קורה, אני לא פרשן לעניינים האלו, אבל מה שאני כן יכול להיות, מה שכן רואים, שהמכנה המשותף בין כל אלו שעזבו את הליכוד מקרב חברי הכנסת, זה כאלו שעזבו את הליכוד כי לא קיבלו את הג'וב שהם ביקשו לעצמם. אין מישהו שקיבל שר בכיר בממשלת נתניהו, או קיבל את התפקיד שהוא רצה, והחליט לעזוב מתוך מניע אידיאולוגי או מתוך מניע ערכי. כולם עזבו רק בגלל הנושא הזה. ואלו שהצטרפו אליהם, זה כאלו שהיו ידועים, הם לא הפסד גדול לליכוד, אלה שראשי הערים למיניהם, או ראשי סניפים, כאלו שתמיד יצאו נגד ראש הממשלה, ותמיד היה להם ביקורת נגד הממשלה ונגד סיעת הליכוד, נגד ראש הממשלה שהוא יושב ראש סיעת הליכוד. הם לא הפסד גדול לליכוד. אירוע תקשורתי פחות אירוע חברתי בתוך הליכוד. ממש ככה. אני רואה פשוט התכנות שבסוף גדעון סער יושב איתכם בממשלה, או בנט, אני פשוט לא רואה קונסטלציה אחרת. תראי, מה שגדעון סער, כשהוא מצטרף למקהלת רק לא ביבי, ומחרים 1.5 מיליון מאזרחי ישראל, שישימו פתק הליכוד בראשות בנימין נתניהו, הוא אומר, אני לא סופר אתכם, אני מחרים את האדם שאתם רוצים שיעמוד בראשותכם, על בסיס אישי, על בסיס של קמפיין של שנאה, זה דבר שהוא לא דמוקרטי. אני מאוד מאוד מקווה שכשלא תהיה ברירה, אם תהיה להם ברירה, הם יקימו ממשלת מרכז שמאל ויהיו עלי תאנה ימניים שלא שווים כלום. אבל אם לא תהיה להם ברירה, אני מאוד מקווה שהאנשים האלו יתעשתו ויבינו שהם לא יכולים לפסול ולא יכולים זה עוד ליברמן. מה ליברמן? איך הוא בדיוק אותו סיפור. ימני כביכול שהחליט פתאום להתחיל קמפיין שנאה, להחרים את נתניהו והסכים להקים ממשלה עם בל"ד לפני 9 חודשים. אבל עושה רושם שאתם לא מצליחים להרחיב את העגלים הציבוריים שמבינים את הדבר הזה, שהם מחרימים ואתם המוחרמים. עוד לא התחלנו את הקמפיין, לא? הם עוד לא הניעו, הם עוד לא הניעו. לא, אבל זה כבר גם היה בסיבובים הקודמים. לא, הסיבובים הקודמים עדיין לא ראו מה קורה כשיש ממשלת אחדות, שיש תהום פעורה בין הגורמים שיושבים בתוך הממשלה. הממשלה הזו, אחרי שראינו שקמה ממשלת אחדות, ראינו איזה אסון זה לישראל, איזו ממשלת שיתוק, שאי אפשר לגשר על הפערים האלו, הציבור מבין שאם הוא רוצה ממשלה מתפקדת, אם הוא רוצה כלכלה חזקה, אם הוא רוצה ערכים, זה מדינת ישראל יהודית ודמוקרטית, צריך שתקום כאן ממשלה יציבה. אם תיתנו קול למפלגה כביכול ימנית שהיא לא הליכוד, בסופו של דבר יהיה כאן עוד פעם תוהו ובוהו כזה. הרי, אבל אתם כל הזמן מאיימים שהם ישבו עם השמאל, הם ישבו... בסוף הליכוד ישב עם כחול לבן והממשלה הזאת לא תפקדה. לא, אבל הליכוד ישב עם כחול לבן בגלל משבר הקורונה ובגלל שלא הייתה ברירה. לא היו 61 מנדטים ימניים. אני אומר לך שהם ישבו עם השמאל גם כשיש להם ברירה לשבת. גדעון סער וימינה, הרי אם ימינה, גדעון סער, הליכוד והחרדים, יש אפילו 70 מנדטים. הם לא יעשו את זה ויבקרו ממשלת שמאל על פני ממשלת ימין. אוקיי, לסיום, התייחסות שלך לסיפור שפורסם אתמול בארץ. מנדלבליט התייעץ עם מומחים מחוץ למערכת בעניינים של תיקים של נתניהו. אני חושב שזה ביזיון שהאיש הזה בכלל מכהן עדיין כיועץ המשפטי לממשלה, עם כל מה שפורסם, עם זה שהוא בעצמו סוחטים אותו, ואמר שתפסו אותו בגרון, וכל מה שמתגלה שהפרקליטות וכל כנופיית שלטון החוק הזה, אז הוא מסתירה דברים כדי שלא לתת את הכוח לראש הממשלה להתמודד ולהגן על עצמו, זה ביזיון אחד גדול, ואותם האנשים שהוא בחר להתייעץ איתם, אני מניח שהם חולקים את אותה שנאת נתניהו. אני חייבת להגיד שלא כולם, אני חייבת להגיד שלא כולם, אבל יש שם גם אנשים שיש להם איזשהו פלטפורמה תקשורתית, שזה גם מעניין הבחירה. אני מניח שהוא לא הלך להתייעץ עם שמחה רוטמן. ירון זליכה עכשיו מודיע שהוא מקים מפלגה חדשה כלכלית. ברכות. כמה מפלגות. בהצלחה לכל הצדדים. יהיה קומדיה פוליטית. שיהיו כולם ראשים וחשובים, ובסופו של דבר יש את אלו שמצליחים בסקרים, את אלו שנהנים מההד התקשורתי לאורך תקופת הבחירות, ויש מנצח בקלפי, וזה יהיה נתניהו בעזרת. חבר הכנסת דוקטור שלמה קרעי, הליכוד, עוד נשוחח, עוד נשוחח. אגב, הוא פה...
למרות שאין פה הרבה חברי כנסת, אבל יש ועדות שעובדות. מה לעבוד. כן, איזה ועדה הייתה היום? ועדה לשלום הילד. אנחנו מדברים על התקנות החדשות שהולכות להיכנס למעונות הפרטיים וגם למעונות המפוקחים, יותר הדרכה, יותר פיקוח, באמת בשורה גדולה לאזרחי ישראל. אנחנו נלחמים שם שהעלות הזו לא תושת על ההורים, אלא תסובסד על ידי ממשלת ישראל. אוקיי, דברים חשובים. תודה רבה. אנחנו יוצאים לפרסומות. מיד חוזרים. חזרנו חברים, שלום ליבגני סובה, ישראל ביתנו. שלום יערה, שלום מרים. חבר הכנסת סובה. תשובה לשאלה מה נשמע, מחלקים לי שני חלקים. החלק האישי, שלומי בסדר, ברמת המדינה פחות. זה פחות או יותר התשובה של פוליטיקאי היום, לשאלה הפשוטה מה נשמע. אוקיי. אז אני אחלק את זה ככה. אז עומד מולנו פוליטיקאי, זה כבר הבנו. בדיוק, שלומי בסדר. חבר הכנסת סובה. מה אתה עושה? תגידו לי מזל טוב, נודע לי בת שלישית לפני שבועיים. לא נכון. איך לא אמרת? מזל טוב. בנר הראשון של חנוכה. תכניס אותה עוגה. בנר הראשון של חנוכה נולדה ביתי השלישית, ובוודאי ש... אני פחות ישן עכשיו בלילות, אבל כן. אנחנו לא נרחם עליך על זה, אבל בטוח גם תחושת האושר שאנחנו רואים על פניך. נכון, אני גם בכל הזדמנות אומר תודה לצוות בית החולים בלינסון, למחלקת יולדות, למחלקת א'. אני הרגשתי בימים האלה שאשתי, זה היה במצב צעות ניתוח קיסרי, אז לכן הרגשתי את החום, האהבה, זה עם ישראל. איזה יופי. זה טיפול בילדים, זה עם ישראל. שלוש בנות? אתה מישראל ביתנו? יש לנו בטון, כן, כן, שלוש בנות. אבו על בנת, אבו על בנת. אבו על בנת, נכון. אלי אבידר יודע לבטא את זה יותר נכון. אבל כרגע על המסך יש בלונים. יופי, בסדר גמור. הנה, יש פה, אפשר לראות. אין בלונים. הוא בא לשחק עם הטלוויזיה, אנחנו רואים את הכישורים. תקשורת עובדת עליי, אין איזה דבר. בקיצור, עכשיו איך נריב, זו השאלה. נתחיל עם זה שזה מפתיע לראות חבר מישראל ביתנו שהוא לא יורה וכועס וזועם והוא רק מאיר פנים, זה כבר הפתעה ראשונה. יש כמה מהם, יש עוד אחד? זה חיבה לתקשורת, זה חיבה לתקשורת, כי יש תקשורת לשעבר. תגיד, אני שואלת את זה, השאלה היא לטובתך, בוא נגיד ככה, מה אתה עושה פה? כי אין פה הרבה חברי כנסת. לא, היום היה דיון בוועדה לזכויות הילד, התקנות, אני מזכיר לכם שזו שאלה טובה מאוד דרך אגב, כי היום, נדמה לי מתשע בבוקר, כמעט חמש שעות, דנו בנושא של התקנות לחוק הפיקוח. אתם זוכרים איך חוק הפיקוח של שאשא ביטון, שב-2018 עבר, ועד היום לא הכניסו את הפיקוח, משום שאין תקנות. עכשיו, מה הכוונה לחוק הפיקוח? אנחנו מדברים על הגנים, המעונות יום, שזה למעשה עד גיל שלוש. עכשיו, במדינת ישראל אין היום חוק חינוך חינם עד גיל שלוש. יש לנו בין שלוש לשש, בין אפס לשלוש אין את זה. קרוב ל-7,000 גנים, 6,000 קצת, יש לנו גנים פרטיים. עכשיו, גנים הפרטיים, אתם זוכרים ממה התחיל החוק הזה? למה היו את המקרי האלימות שהיו בפתח תקווה, בעוד מקומות, ואז הכניסו את החוק הזה. עכשיו, זה יפה, זה חשוב, אבל מצד שני, כשאתה מכניס את התקנות, ואתה מחייב את הבעלי המעונות האלה, להתקין מלבד הדברים שקשורים לבטיחות ודברים של מצלמות, יש גם עניין של הכשרת הגננות. כן. ופה נכנס העניין של הכספי, שאתה כמדינה, אתה רוצה לעשות את זה, אבל אל תעביר את זה לבעלי מעונות, כי בעלי מעונות זה אנשים פרטיים. למי הם יעבירו את זה? הם יעבירו את זה על הילדים, על ההורים, בטח בתקופת הקורונה, והוועדה לזכויות הילד אמורה לאשר את התקנות של משרד הרווחה, משרד העבודה והרווחה. ולתקצב. בוודאי, מה זה לתקצב? אם אתם תעשו חישוב פשוט, אם אתה מתקין את כל התקנות על הגן הממוצע, אתה מגיע בערך ל-60,000 שקל. תכפילו את זה ב-7,000 גנים, אתה מגיע לסכום של כמעט 500,000,000 שקל. עכשיו, במשרד העבודה והרווחה, שהם האחראים על הגנים, זה לא חינוך, חינוך מתחיל מגיל 3. הם אומרים, אנחנו מצד אחד רוצים לפקח על הגנים האלה, כלומר, גם הפרטיים, אני לא מדבר על ויצו ונעמת, אבל מצד שני... אין לנו אפשרות לקבל את התקצוב ממשרד האוצר, כי משרד האוצר, מה לעשות, לא כל דבר שרוצה משרד הרווחה, הם נותנים. ואיך סידרתם את זה? לא סידרנו, לא הייתה הצבעה עדיין. אנחנו בשלב של כל זמן שאתה מקריא את התקנות, אתה מכניס. אני למשל, אתן לכם דוגמה קטנה שאני היום הצלחתי לעשות. כן. דבר קטן. יש את העניין הזה של המבחן. כלומר, אם אתה מקבל היום לגן גננת, אז היום, על פי החוק, אין חוק למעשה שמחייב אותו לעבור איזושהי הכשרה, למשל, מבחן. עכשיו, תיקח גננת שהיא 10 שנים עובדת. אתה סומך עליה, הגן סומך עליה, אבל מצד שני, על פי התקנות, היא חייבת או לעבור מבחן, שזה מבחן אמריקני, אני לא יודע כמה שאלות שם, או לעשות את הקורס של הכשרת שעות. עכשיו, אני
שאלתי, רגע, אם אני לוקח גן פרטי, שיש גננת למשל עולה חדשה, שהיא 3 שנים בארץ, העברית שלה לא מספיק טובה, אבל יש לה ניסיון מלפני העלייה, והיא יכולה לטפל בילדים, בטח ילדים בגיל 2 או 2.5, אם היא תיגש עכשיו למבחן הזה, והיא תיכשל במבחן הזה בשפה העברית, למשל, אז היא לא תוכל לעבוד בגן, אז הגן הזה ייסגר, או שיפתח גן בשחור, שזה הסכנה הכי גדולה, אז מה נעשה בזה? אז ביקשתי... למה זה לא עובר למשרד החינוך? אני אסביר לך, עוד מעט אני... ואז אמרתי, תרשו לאנשים האלה להיבחן בשפת אימם. כלומר, יש לנו מספר שפות כמו פסיכומטרי. עברית, ערבית, אנגלית, צרפתית, רוסית ואפילו ספרדית ואפילו אמרית, אני לא יודע כמה יש גננות ביוצאי אתיופיה, מספיק גם, ואז הם יוכלו להיבחן ולא יחששו למקום העבודה שלהם. אני שמח שהם קיבלו את הדבר הקטן הזה, הסעיף הקטן הזה שהצלחתי להכניס. עכשיו, סתם לדוגמה עוד נושא. אם אתה לוקח בן אדם עם ניסיון, אז למה צריך את 220 שעות? תיקח ממנו, תוריד פחות שעות, תגיד לו, כך יש לך 100 שעות. טוב, אין היגיון, תשמע... זה קורה פה בבית הזה. חברים, זה מה שצריך לעשות פה. למה שזה לא יעבור למשרד החינוך? למה שזה לא יהיה תחת גוף אחד? יאללה, קודם כל זו שאלה מצוינת. אני בכנסת הקודמת הקודמת, כן? הכנסת של 2019, הייתי חבר ועדת החינוך. כל פעם שהיינו מגיעים לסיטואציה של החינוך לגיל הרך, הייתה השאלה הזאת, מדוע משרד החינוך לא לוקח לעצמו את האחריות על הגנים? משום שמצד אחד, משרד הרווחה והעבודה רוצה לשמור את זה לעצמו, כי בכל זאת, זה תקנים לפקחים, וזה תקציבים, ודברים כאלה. מצד שני, משרד החינוך הוא משרד בין המשרדים הגדולים במדינה, ולכן יש לו גם תקצוב, יש לו גם יכולת, יש כל מיני מחלקות, יש כל מיני מנהלות כאלה שאפשר לקחת. אין לי תשובה לזה, משום שזה אמור להיות כאן. זה, אם כבר תהיה החלטה על חוק חינוך חינם לגיל הרך, שזה 0-3, אני אישית תומך בהעברת הסמכות מהמשרד החינוך, ממשרד הרווחה למשרד החינוך, אם אתה כבר לוקח את כל הילדים מ-0-18 באחריות משרד החינוך. זאת עמדתי האישית. אני גם אפילו לא מציג פה את עמדת המפלגה, כי אין למפלגה כרגע עמדה ספציפית. כל אחד בוועדות שלו, הוא חושב לנכון. אני אישי, בצורה אישית, באופן אישי, חושב שהאחריות צריכה להיות של משרד החינוך מ-0-18. עכשיו, זה עבודה פרלמנטרית, זה מה שצריכים ח"כים לעשות, לצערי, בגלל הריבוי בחירות, הוועדות מדשדשות, ואנחנו מגיעים לאן שניתן. זה כאילו, אם התוכנית בסימן מה התפקיד הבא בממשלה הבאה שאתה רוצה, אז נדמה לי משרד חינוך. אבל זה הדברים המעניינים שקורים בוועדות. יש מספיק אנשים במדינה הזאת שחולמים על התפקיד הקשה, זה תפקיד מאוד קשה. אני צנוע ולא... מה יהיה איתכם במערכת הבחירות? אתה יודע, אנחנו מכירים, אוקיי, את ההתבטאויות, רק לא ביבי, יופי וזה, אבל קמו עוד מפלגות שמייצגות את האמירה הזו, מה לעשות? אתם רוצים לדעת מה יהיה? כן. אני לא נוסטרדמוס, אבל אני מנסה להתקרב לרמה שלו. תראו, אני מאמין שאכן נצליח באמת להקים סוג של גוש. הגוש שיכלול את המפלגות הציוניות, המפלגות הליברליות. אני לא יודעת כמה ימינה תהיה ליברלית בגוש הזה. אני מאוד מאמין, אני מאוד מקווה שגם מפלגתו של גדעון סער תקווה חדשה. אגב, הוא מצהיר את זה באופן גלוי. הוא מצהיר את זה יותר מאיתנו ואפילו יותר מלפיד בעניין הישיבה עם נתניהו. בנט למשל לא אומר את זה, אבל גדעון סער, זאב אלקין ועוד שאשא ביטון מצהירים שהם לא ישבו נתניהו. אתה אומר, אנחנו ישראל ביתנו, מפלגה שמצהירה על עצמה כימין, אם נתניהו לא נשב, אם המפלגות הערביות לא נשב. אני אגיד למה אנחנו, אתה צריך להבין מה הסיבה לזה. זה לא עניין פרסונלי נגד נתניהו. נתניהו נצמד לברית עם החרדים, עם ליצמן, דרעי וגפני. אנחנו לא לצערי, אני אומר את זה בלב שלם, איך אמר מנדלבליט? בלב כבד, נכון? בראש, איך אומר את המשפט הזה? בלב כבד. בלב כבד ו... בראש שלם, משהו כזה. אז הנה, בלב כבד. זה לא היה משפט מוצלח. לא, זה נכנס לתודעה. אז אני אומר בלב כבד, שאני מסתכל היום במשבר הקורונה על התנהלות הממשלה, שבין היתר נובעת מהתנהלות של העסקנים החרדים כמו ליצמן, גפני ודרעי, שהממשלה הזאת הלכה לכיוונים לא טובים, עכשיו נתניהו שילם להם על המחיר שלו על הכיסא הממשלה, ראש הממשלה. אם נתניהו אומר, אני לא מקים את הממשלה, נניח מגיעים למסע ומתן, נתניהו אומר, אני לא אקים את הממשלה עם המפלגות החרדיות, אתם תשבו איתו? אז הוא היה צריך לעשות את זה בחודש אפריל, כשהיה ויכוח סביב הגיוס. היום נתניהו
נתניהו, היום נתניהו לדעתי, שוב, נתניהו היום לדעתי נכשל לא ברמה הזאת. אני חושב שוב, וזאת העמדה שלנו, אני חושב שאתה לא יכול גם להרוס את כל הערכים הדמוקרטיים של המדינה, לבוא ולהגיד שכולם נגדך וכל המערכת המשפט נגדך, ובסופו של דבר, הנה יש פה, אתם רואים, הצופים שלכם לא רואים פה תמונות של ראשי ממשלה, חלקם היו בחקירות, חלקם הלכו אפילו ונשפטו, אולמרט למשל נכנס לכלא, כן, בגלל הדבר הזה. כן, אבל בעצם מה, תראה, מה אבל, מה אבל, אנשים מנסים להדביק... נתניהו לא, יש כתב אישום, אין הכרעה בתוך. אתה תלך למשפט, אל תנסה לעשות הכל בשביל לדחות את המשפט שלך, כי הרי זה המהות הוויכוח הפוליטי, הרי זה, לא אני אומר, יארה, זאב אלקין, אחד מהאנשים הקרובים ביותר, אומר לו שהבן אדם עשה הכל בשביל לדחות את המשפט, בשביל לא לעמוד במשפט, צריך להאמין למה אם הוא אומר דומי. חלק מהדברים, טוב, בסדר. רגע, אני מנסה... אגב, זה לא ויכוח פוליטי פה בעניין הזה, אני חושב שזה ויכוח... אני חושב שזה ויכוח פוליטי, כי... לא, אני לא חושב שזה פוליטי. נהיה פה, תראה, מפלגה שגם ליברמן יודע מה זה חקירות. אגב, ליברמן התפטר כשהיו את ה... או, זו שאלה טובה מאוד. אתה בעד הדבר הזה? ליברמן, כשהיו חקירות והוא הלך למשפט, הוא היה שר החוץ, הוא התפטר מתפקיד שר החוץ, זוכה בפה מלא במשפט, ואז הוא חזר לכהן. אתה בעד שר שהתפטר אם יש כתב אישום? קודם כל, זה לא אני בעד, זו החלטה של בית המשפט העליון. מה זאת אומרת? יש חוק יסוד. לא, פנחס דרעי, הלכת פנחס דרעי עומדת על כך ששר לא יכול לכהן כשר אם יש נגדו כתב אישום. הלכת דרעי פנחסי עוברת על חוק יסוד. כי חוק יסוד אומר משהו אחר. לא, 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 לא. יש חוק יסוד שקובע ששר, שתוקן. חוק יסוד מדבר על, בסדר, מדברת על הסכם הרוטציה, אבל הוא לא עמד במבחן הבג"ץ. לא, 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 לא. יש חוק יסוד שקובע לאחר הלכת דרעי פנחסי שקובע ששר יכול להמשיך לכהן. לא, לא. שר לא יכול להמשיך לכהן בתפקיד השר כשהוגש נגדו כתב אישום. ראש הממשלה, לעומת זאת, על פי החוק, כן יכול להמשיך. עכשיו, אנחנו מתווכחים. לא, אז זה... הוויכוח בינינו על חוק כתוב, אני אראה לך את זה אחרי השאלה. לא, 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 זה לא עניין. שר לא יכול להמשיך בתפקיד. ראש הממשלה כן יכול להמשיך. עכשיו, אם לראש הממשלה הייתה קואליציה של 61, אז יכול להיות שראש הממשלה היה ממשיך לתפקד, והיה הולך למשפט, מנהל את העניין המשפטי שלו, והקואליציה הייתה תומכת בזה, זה בסדר. אבל זה לא מה שהוא עושה. זה לא מה שהוא עושה ראש הממשלה. זה בדיוק הוויכוח הפוליטי שנולד בישראל. יש חוק כתוב, חוק יסוד, שאומר ששר יכול להמשיך לכהן. לא, לא, את מבלבלת את הצופים, יערה. אני מכירה את החוק, אני אראה לך את זה אחרי השידור בסדר. שמחה. הצופים שלי גם יודעים את הדבר הזה, כי זה דבר שנאמר פה שר לא יכול לחיין. והחלטת בג"ץ לא עולה על החלטת, נכון. על החלטת קודם חוק. קודם כל, התשובה היא כן. חוק. לא, התשובה היא כן. בית המשפט העליון, התשובה היא כן. כי בית המשפט, בית המשפט העליון ש... מפרש חוקים. שוב, אני לא פה, אני לא מגן על בית המשפט העליון במובן הקלאסי של מילה, כי יש לי הרבה ביקורת גם כלפי בית המשפט. אבל במקרה הזה, את לא יכול להגיד שהחוק גובר על החלטה של בית המשפט. החלטה של בית המשפט גוברת על החוק וזה תמתית הוויכוח הפוליטי בינינו, אבל לא בעניין נתניהו, לא בעניין של ראש הממשלה. איך הדברים מתנהלים, אתה יודע, איזונים ובלמים בין המערכות, אבל אני רוצה ללכת מהעניין הזה. בעצם אתה אומר לי, אנחנו נשב עם מפלגה כמו לפיד, אנחנו נשב עם בני גנץ, אנחנו נשב עם מרץ. בני גנץ לא יעבור את אחוז החסימה. אני אמרתי לך את זה בשידור הקודם שהוא לא יהיה ראש הממשלה, צדקתי. הוא לא יהיה בכנסת הבא לצערי. אנחנו נשב עם מרץ, אנחנו נשב עם לפיד, אנחנו נשב עם שלח. לא אמרתי שנשב עם מרץ, סליחה. לא, בוא, אל תכניסי את לפיד. אני אמרתי שיש מפלגות, כל מפלגה ציונית וליברלית, שהיא תמצא לי נכון לשבת בגוש הזה, שהוא למעשה גוש שמחזיר את הנורמליות למדינה. עכשיו, מה הכוונה? אם אחת הדרישות שלנו בכנסת הקודמת היה לייצר קווי יסוד בין ליכוד לכחול לבן, ליכוד לא רצה להיפרד מהחרדים. עכשיו, אתה לא יכול לייצר קווי יסוד שחשובים לנו, ואפילו חשובים לאנשים שמשרתים בצבא, למשל חוק הגיוס. חוק הגיוס מקובל על ארבע מפלגות האלה, אבל הוא לא מקובל על החרדים. עכשיו, למשל, כל הנושא של דת ומדינה. עכשיו, יש סטטוס קוו, אבל מצד שני, אתה לא יכול להתעלם מהבעיה של נישואים אזרחים שהיא נוגעת להרבה אנשים במדינה הזאת. לכן, ברגע שהארבע מפלגות האלה יצליחו לייצר את הקווי יסוד של הליברליות וממלכתיות, לדעתי נוכל לגבש קואליציה הבאה. ואם ליכוד ירצה להצטרף, סבבה, אין שום בעיה, כן? תשמע, הזכרת קודם את ליצמן, הזכרת אותו כעסקן, ואני לא כל כך לא מבין מה ההבדל בין העסקן ליצמן לעסקן ליברמן, אבל אני רוצה לשאול על רגע על ליברמן עצמו. אנחנו, הבית הזה הוא בסוף בית של פשרות, נכון? זו אומנות המשחק פה. אנחנו רואים שליברמן, מבחינתו, מחרים את המשותפת, מחרים את מרץ, מחרים את הליכוד בראשות נתניהו, מחרים את החרדים, מסוכסך עם אריה דרעי שהיה ידיד, לא יודע, נפש שלו, לא מסוגל לראות את בנט, בטח לא את סמוטריץ' המשיחי מבחינתו, על גדעון סער אני לא כזה יודע. מה נשאר לו?
אז אם אתה שואל שאלה בצורה כזאת, אז אני מניח שגם יש לך תשובה לשאלה הזאת. לא, אתה אומן המילים פה. אז זהו, אני חולק... סופה, זה לא מגיע ל-61. אני חולק על ההגדרה שלך. אתה נתת פה הצגה מצוינת מההתחלה, אנחנו... אני חולק על ההגדרה של השאלה שלך, נתחיל מזה. קודם כל, אף אחד לא שונא פה. אם אתה... אני הרגע אמרתי, לא, אתה לא פוסל, הרגע אמרתי שהשאלה של הגיוס למשל, חוק הגיוס, זה שאלה קלאסית. אם אתה תשמע, אתם מראיינים את נציגי ש"ס ודוקטורה, אז תשאלו, האם אתם מוכנים להעביר את החוק הגיוס כפי שהוא היה ביולי 2018, כשהנציגים של המפלגות החרדיות יצאו מעולם ההצבעה, הסתכלו וחששו שהחוק הזה, אוי ובוי, שהוא לא יעבור בקריאה הראשונה. הרי זה לא מטרה של ישראל ביתנו להעביר את החוק, זה בג"ץ קבע, והאנשים שעתרו לבג"ץ נגד המצב הקיים בעניין הגיוס, הם רצו שהחוק הגיוס יהיה לכולם. עכשיו, רגע, שנייה, שאלת שאלה, אז אני עונה לך. עכשיו, אין פה עניין אישי, אין פה עניין של שנאה. אף אחד לא שונא את בנט, אגב, אף אחד לא שונא, גם לא, אנחנו חלוקים ממרץ בעניין המדיני, ואני אומר את זה לחבריים במרץ. יאיר גולן, אני מאוד מעריך אותו ברמה אישית, אבל אני אמרתי לו, בחיים אני לא יושב איתך בנושא מדיני. אבל אם לפיד שהכריז שבני היישובים, אתה כן יכולים לשבת. אני אומר לכם, אני הולך בתשובה. תשובה פשוטה לשאלה שלכם. בכנסת הבאה, בכנסת ה-24, שאלה מדינית היא תהיה פחות רלוונטית. השאלה של דת ומדינה היא תהיה רלוונטית לנו. הנושא הכלכלי והנושא של הקורונה, זה הדבר הכי שמעניין. אתה מנמק נפלא, אז אני אנסה לחדד. אתם המפלגה המיוחדת ביותר שיש, עם הערכים הנעלים ביותר שיש. זה מחמאה, נכון? הוא מחמיא או שהוא בציניות מדבר? אני פשוט שואל בדרך שונה. ולכן אתם לא יושבים עם אנשים שלא הונים לקריטריונים. לא, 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 ארי, אנחנו לא מוותרים על העקרונות שלנו. אבל זה מה שאמרתי. לכן אתם לא יושבים עם מי שלא עומד בערכים הנעלים שלכם. אתם רואים פה תמונה של מנחם בגין? כמה שנים הוא ישב באופוזיציה? אתה מסיט את הנושא, 27 שנים מנחם בגין ישב באופוזיציה. לא הזכירו את שמו, אמרו לו חבר הכנסת שיושב ליד בדר. אתם עכשיו מדברים על בגין. אני רק אומר... ערכיכם הנעלים לא יכולים להסתדר עם המשותפת, עם מרץ, עם החרדים, עם הליכוד בראשות נתניהו, עם בנט וסמוטריץ'. איך מתקדמים מפה? מחכים 20 שנה עד... אני הרגע הסברתי לך שיש ארבע מפלגות, כן. שאני כמעט בטוח שארבע מפלגות אלה בתמיכה, יכול להיות, שוב, אני לא יודע מי זה עוד השחקנים נוספים שיהיו, כי אני למשל, לא יודע מה, כמה... איך אתה מרגיש עם זה שאתם פוסלים כל כך רבים? אני לא פוסל, אתה לא שומע, אני לא פוסל. אתה לא יכולים... אנחנו עומדים, זה שאנחנו עומדים על העיקרון שלנו, זה לא אומר שאני פוסל, אני רק אומר שאני לא רוצה לראות, למשל, שש"ס ויהדות התורה, ודרעי וליצמן ימשיכו לשלוט בממשלה, שאם הם מחליפים את נתניהו בשר, אני אומר לכם שהם הראשונים שירוצו אליכם לשידור, ויספרו שהם החליפו את נתניהו בגיסר. רגע, אני חייב לחדד, רגע, שנייה. מה שאתה אומר... אבל לא עניתי לך. חכה, לא עניתי לך. אני מאמין שארבע מפלגות האלה יגיעו ל-61, זה הכול. אתה על המספרים, אני רגע על הרעיון. במילים אחרות, כשמפלגה שלא יכולה לשבת עם הכי הרבה מפלגות, אתם מפלגה עם הערכים הכי נעלים שיש בכנסת הזו? לא נכון. זה ההגדרה שלך, אני רגע הסברתי לך. גדעון סער, אני שואל. נפתלי בנט. נפתלי בנט מדבר על הנישואים חד-מיניים, נכון? אתם ראיינתם אותו, הוא אומר על דברים כאלה. אז הוא אמר את זה. אני שומע שלגדעון גדעון סער למשל, אני שומע שלמרות הקרבה שלו לחרדים, עדיין גדעון סער יכול להיות מצב שהוא, בגלל שהוא לא רוצה את המשך שלטונו של נתניהו, יכול להיות שיהיה... לא, אני חולק על ההגדרה שלך, ואני... אתם כן תשבו עם לפיד, שאמר, תיאורטית, שאמר שהוא יפנה יהודים מבתיהם, בין 80 ל-90 אלף, הוא אמר, אני אפנה יהודים מבתיהם. קודם כל, לפיד יושב איתנו, לא אנחנו עם לפיד, נתחיל מזה. ברגע שהוא ירצה לפנות יישובים, אתם תראו שאנחנו נקום ולא ניתן לו לפנות יישובים. כי ישראל ביתנו, תקשיבי, יערה, ישראל ביתנו לא רק שלא פינתה אף יישוב, אביגדור ליברמן ב-2004 שילם במחיר פוליטי שלו על זה שהוא התנגד לתוכנית ההתנתקות. חבר הכנסת... רגע. לוחצים עליי באוזניה. לא, גנדי, היה בני אילון ביחד. גנדי לצערי נרצח שנתיים לפני זה, הוא נרצח ב-2001 או 2, נדמה לי, זה היה 3 שנים לפני ההתנתקות. אבל בני אילון ואביגדור ליברמן פוטרו על ידי אריק שרון בגלל שהם התנגדו לתוכנית ההתנתקות. רוב הליכוד היום, אגב, גדעון סער היה נגד, אבל רוב הליכוד היום הצביע בעד גירוש יהודים מגוש קטיף. אז זה באשר לפינוי יישובים. זה באשר לפינוי יישובים. חבר הכנסת ישראל ביתנו, תודה רבה. תודה רבה לכם. מצוין. מה, פרסומות? פרסומות. טוב,
ארי, שלום עידית סילמן, מה העניינים? שלום, שלום. תקשיב, היה לנו פה דיון עם חברת הכנסת סובה על העניין הזה. דיון סוער של חוק יסוד. על הסיפור עם חוק יסוד. תראו, אין מה לעשות, יש חוק יסוד הממשלה שקובע ששר יכול לכהן. לכו, תבדקו את הדברים. יש מאמר של רוטמן בעניין הזה מלפני, לדעתי, שנה בגלובס. שהלכה דרעי פנחסי לא באמת תקפה, שזה איזשהו ספין. אבל בסדר, קיבלתי את הדעה של סובה, התווכחנו על זה, והיה נחמד. מה העניינים עידית סילמן? בסדר גמור, מה שלומכם? תראי, לא יודע. אחר הצהריים טובים. תראי, מה שקורה פה בפוליטיקה בחצי יום, קורה פה בדרך כלל בחצי שנה. האמת שהשנתיים האחרונות, שלי לפחות, נראות סוערות במיוחד. אנחנו יוצאים למערכת בחירות רביעית, סגר שלישי. צריך לומר שזה בהחלט מטרלל. תגידי, מה, הציעו לך מקום? איפה את משתבצת? אני כרגע בימינה, בהחלט. ליכוד מקום חמישי, זה גם הגענו לשם. תשמעו, האמת היא שאיזה ספין לא רץ. ואני מגיעה ממקום אחר שגם שואלים אותי גם על מיקומים, גם על מקומות, גם על מספרים. והאמת שאני חייבת לומר לכם באופן אישי, שהמספרים היחידים שאותי מדאיגים, זה גם רמת התחלואה של האנשים שאני רואה, עם כל הכבוד לחיסונים, ואני אומרת בהחלט קמפיין חיסונים חשוב, משמעותי, אזרחי ישראל מתחסנים, אבל אסור לשכוח שאתמול מספר המאומתים קפץ קפיצה אדירה, וזה משהו שהוא משמעותי וחשוב. אנחנו רואים גם את ההשפעות של הקורונה ארוכת טווח. אני באה מתוך המערכת, מתוך מערכת הבריאות, מתוך מנהלת היום את תחום מנהיגות אזרחית, ארגון הגג של העמותות והארגונים בישראל, ואני רואה את הדאגה האמיתית. בתי הספר עדיין פתוחים, ועדיין לצוותים אין חיסונים, כן. ואין בדיקות קורונה תקופתיות של כל שבוע. אנחנו שמים את הילדים שלנו במצב שהוא כביכול מסוכן, וצריך לומר את האמת. הדברים האלה, המספרים האלה, של התחלואה הבריאותית, ביחד עם התחלואה של הכלכלה, וצריך לומר שעוד מעט ייצאו לשוק העבודה, כ-900,000 מובטלים, והמגפה שאחרי המגפה שתותיר הקורונה גם אחרי החיסונים, היא זאת שמדאיגה אותי באופן אישי, גם את חברי המפלגתי היום, שמים על השולחן בהחלט תוכניות, תוכניות כלכליות, תוכניות בריאותיות. הילד כבר מעל שבועיים צועקת את הנושא של נתב"ג. כן, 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 תכף ניגע בימינה. אז אני רק רוצה פה ליישר קו. בדיקות, אבל לא, תראי, כי אני מקבלת דיווחים בתקשורת היום. גדעון סער הציע לך מקום? תשמעי, אני אפילו לא מתייחסת, כי זה מה שאמרתי לך, כל הנושא של המיקומים, מקומות, זה לא מעניין. אותי מעניינים הדברים המהותיים. אוקיי, אנחנו בסדר. אנחנו נשמע כאן, לא באמת, אני אומרת, אנחנו נשמע כאן עוד הרבה ספינים עד הבחירות. אני בימינה, טובי אוקיי, בימינה. אוקיי, איזה מקום את בימינה? עוד פעם, אנחנו נכנסים חזרה לענייני המקומות, אבל זה לא מה שאני אומרת. אבל עידית, השאלה אם את הולכת להיות, השאלה אם אנחנו נדבר עם חברת הכנסת לעתיד עידית סילמן, או עם עידית סילמן חברתנו. אז בעזרת השם, גם חברתך וגם חברת הכנסת לעתיד, אם כבר זרמנו. אם כבר את זורמת, אבל באמת אני אומרת, המספרים, לא של המקום ולא של המפלגה, המספרים שמדאיגים אותי, זה המספרים באמת האבסולוטיים, גם של הכלכלה פה וגם של הבריאות. אז את הולכת לעבוד במערכת הבחירות הזו? תראה, אני ככל הנראה אהיה בתוך מערכת הבחירות הזאת בצורה כזאת או אחרת. אתם יודעים, אני פעילה פוליטית שנים רבות, ואני מאמינה בדרך של ימינה. אני חושבת שיש הרבה מה לעשות. אני חושבת שימינה בהחלט שמה דברים חשובים על השולחן. בעצם הפוליטיקאים שלא באים בשום אמירה שהיא אמירה כרגע פוליטית של מחנה כן ביבי או לא ביבי, אלא במחנה שאומר אנחנו דואגים לטובת אזרחי מדינת ישראל ונעשה מה שנכון לאזרחים. הדילמות אצלכם בבית זה עכשיו סמוטריץ' או לא סמוטריץ', נכון? לא, זה בית. אני חושבת שאנחנו יושבים ביחד עם בצלאל סמוטריץ' והמפלגה האיחוד הלאומי, ואנחנו הלכנו ביחד דרך ארוכה. אני הרבה שנים בתוך המערכת הפוליטית, ואני הלכתי איתו, זאת אומרת, באמת את כל הסבבי בחירות מהרגע שנכנסתי למערכת. אני מאמינה שאנחנו גם נלך ביחד. אתה יודע, לא תמיד מה ששומעים בחוץ ובתקשורת זה מה שנכון בפנים. ישיבות הסיעה תמיד התנהלו בצורה נעימה וחברית. אני שומעת על העימותים בין בצלאל סמוטריץ' לבנט / מתן כהנא, בתוך המשכן הזה ומחוץ למשכן הזה. אז אני לא יודעת מה, איפה אתם שומעים את הדברים האלה. אני רואה את הדברים גם ואני שומעת. זה נכון שתמיד עניינים של מסע ומתן הם קצת יותר מורכבים, וזה דבר שלוקח טיפה זמן, אבל זה לא אומר שאנחנו לא נרוץ ביחד, וזה לא אומר שלא הלכנו ביחד עד היום. כמה מקומות נפתלי צריך לתת לבצלאל בסירייה הראשונה? אני לא מתעסקת בענייני המקומות, אני לא חושבת שזה בהחלט לא העניין שלי. אני חושבת שהעבודה שנעשית ביחד היא עבודה טובה.
בצלאל היה שר תחבורה מעולה והוא ימשיך להיות שר מעולה. איילת הייתה שרה מצוינת והיא תהיה בעזרת השם שרה מצוינת. ונפתלי בנט, תגידי, את רואה קונסטלציה שבנט יושב עם גדעון סער, לפיד, ישראל ביתנו, לא יודעת, אני לא רואה איך זה יכול להיות מורכב בלי מרץ שם, כחול לבן בטח לא תעבור את אחוז החסימה, חולדאי, בנט יושב עם חולדאי וניסן קורן. אני חושבת שרק עכשיו התנענו מערכת בחירות. יש עוד שלושה חודשים, רגע, וצריך לומר, רגע, וצריך לומר שיש עוד חודש עד סגירת רשימות. נכון. אני חושבת שהכל, תראו, ראינו רק שפרופסור ירון זליכה כבר מרים מפלגה, ומפלגת עצמאים, כלכלית. יהיו כאן עוד הרבה סיפורים, עוד הרבה ייחודים, יכול להיות שעוד פירוקי מפלגות השמאל, ראינו את השמאל איך הוא מתפרק על כל גורמיו. אני חושבת שלא נכון להקים עכשיו קואליציות ולהתחיל לחבר ממשלות. זו המהות. אני חושבת, רגע, אני חושבת שנכון כרגע לעשות עבודה. ואני אגיד לך את האמת, זה נכון, יש הרבה אנשים שמתעסקים בפוליטיקה. והפוליטיקה הזאת גרמה לנו לפרק כנסת ולפזר אותה פעם נוספת. בזמן, רגע, בזמן של משבר כלכלי, בזמן של משבר כלכלי בריאותי מאוד חמור של אזרחי מדינת ישראל, כל מה שראינו שעבר גם לתוך ביתו של סער, זה רק מעיד על זה שזה אנשים שהתעסקו בפוליטיקה בכל התקופה האחרונה. אתם פוליטיקאים. והפוליטיקה קטנה הזאת, ולא הדאגה לאזרחי מדינת ישראל, היא מה שמביאה לנו עידית, אתם פוליטיקאים, לא את, אבל הם פוליטיקאים, מתעסקים בפוליטיקה. יש פוליטיקאים שבאו לעבוד, ואני חושבת שאנשים שבאים מתוך ימינה עושים עבודה. הם לא היו בממשלה הזאת, הם לא לקחו שם. הם לא היו בממשלה, ועדיין, גם מבחוץ, הם שמו תוכניות על השולחן. תוכניות אמיתיות של איך לשקם את הכלכלה, תוכניות אמיתיות של איך לפתור את הנושא הזה. את יודעת מה? נפתלי בנט באמת הוא אחד שמסתער, הוא לוחם, הוא רואה משהו מול העיניים, הוא מסתער, הוא יזם, הוא רוצה להביא לפתרון. והוא שם תוכניות אמיתיות. ויש מי שבא וגיחף מהצד, תשמעו, זו אופוזיציה. להיות באופוזיציה זה לא יכולת להשפיע מבפנים. זה באמת מעלה סימני שאלה. בינתיים הם לא נכנסו לממשלה, הם היו בחוץ, בנט כתב ספר. ועשו כל מה שהם יכולים מבחוץ. בסדר, אז הולך להיפגש עם בעלי עסקים, בסדר. אבל באופן כללי, תראי, ומי שבסוף מביא לפה את החיסונים ועושה פה את כל האופרציה הזאת, זה ראש הממשלה נתניהו, שימינה כל הזמן תוקפת אותו. אגב, אני מפרגנת להבאת החיסונים, ואני חושבת שזה חשוב. צריך לומר, אזרחי מדינת ישראל שילמו על זה ושילמו על זה מחיר יפה, וזה בסדר גמור. מה זאת אומרת, אזרחי מדינת ישראל? זאת אומרת, אין מה לעשות. הכסף של החיסונים בא מהכספם של אזרחי מדינת ישראל, וזה בסדר גמור. אולי, רגע, יכול להיות שהממשלה הזאת חסכה כסף, כי כל סגר עולה לנו כסף? אני חושבת, לא, יכול להיות שראש הממשלה נתניהו חסך לנו כסף. אני רוצה לומר משהו. כל סגר עלה המון כסף לאזרחי מדינת ישראל, בסדר? ואני חושבת שמה שקרה אחרי סגר וחוסר הבדיקות ההמוניות שהיה כאן, ומנהלת אלון שאולי לא מתפקדת בנושא של קטיעת שרשרות ההדבקה, הרבה דברים שיכלו לעשות אחרת, ונתב"ג שהכניס למדינת ישראל חוסר הבדיקות בנתב"ג, הרי אנשים ירדו בנתב"ג והיה אפשרות לעשות שני הדברים, או שתבוא ותעשה בדיקה מבחינה משפטית, או שתלך לבידוד. האופציות האלה לא ניתנו, ואנחנו הכנסנו מאות אנשים שהם חולי קורונה, אמרה את זה גם שרון אלרועי פרייס, שאמרה, נכנסו הרבה חולים שבאמת העלו את רמת התחלואה, ולא עשו שום דבר. אז אנחנו אומרים, רגע, יש דברים... צריך לשאול את שרון אלרועי פרייס מה אמרו היועצים המשפטיים בעניין הזה. רגע, אז הייעוץ המשפטי, ואני אומרת, משרד המשפטים אמר, צריך להציב את האופציה, או בדיקות או בידוד בבית. אתה לא יכול לבוא ולחייב בבדיקות, אבל אתה צריך להציב את האופציה ושבן אדם יבחר, וזה בסדר גמור, אבל לא להכניס אוטומטית. אנשים, הנה רק היום מטוס שנוחת מדובאי עם 14 חולים עליו. אבל יש, את יודעת, אירועים מהסוג הזה יש הרבה, והאשמה, אני חושב, היא לא על ראש הממשלה או על האנשים האלה, האשמה, לא באנו להביא פתרונות. היא למטה. בסדר, את יודעת, נו, אז עכשיו אנחנו מונים פה בעיה, את יודעת, יש מלא. אני רגע, שאלה למעלה. אתם תהיו, נניח, בעוד בסיום הבחירות, אתם תכריעו מי זה שיהיה זה שירכיב את הממשלה, נתניהו או גדעון סער. איפה אתם בסיטואציה? אני חושבת שמי שמרכיב את הממשלה הבאה הוא נפתלי בנט. בהנחה שלו. אני חושבת, אז אני אגיד לך מה דעתי. אני חושבת שאתה יודע, הכל עניין של סקרים, והסקרים עולים, יורדים, אנחנו כבר ראינו שהמפלגות אווירה... לא, אבל אני שאלתי שאלה תיאורטית. מפלגות אווירה ופוליטיקאים, ולדעת לבוא ולעשות פוליטיקה זה אחד. בסוף אני חושבת שאזרחי מדינת ישראל מעריכים עבודה, ומעריכים מי שעבד כאן לאורך כל התקופה, ולכן אני חושבת שאת הממשלה הבאה ירכיב נפתלי בנט, וכן, כל מי שיהיה מוכן לשים לנגד העיניים את הכלכלה ואת הפרנסה של אזרחי מדינת ישראל וגם את הבריאות, יהיה מוזמן לשבת באותה ממשלה. אבל זה לא מה ששאלתי. אתה אומר, אתה נותן לי עכשיו לבחור אופציות.
שזה... אני לא יודעת מה האופציות יהיו. רגע, ציבור הצופים רוצה להרגיש איפה הלב שלכם נמצא. הלב שלנו נמצא עם אזרחי מדינת ישראל. הוא אומר, אני אוהב את נתניהו, אני מתלבט נגיד בין נתניהו לבנט, אבל אני לא רוצה להצביע לבנט אם הוא בסוף ילך לשם. אני חושבת שבסוף, תראה, ישבו הרבה פוליטיקאים כאן, ביניהם יועז הנדל וצביקה האוזר, שאמרו עכשיו, וגם אומרים, הם נמצאים בתוך מפלגה שאומרת, אנחנו לא נלך עם ביבי ולא נשב במחנה ביבי. בסופו של דבר, אגב, הם עדיין חברים בכנסת, שר ויושב ראש, שר כבר לא, אבל יושב ראש ועדה. יושב ראש ועדת הביטחון. בדיוק, היו כאלה שגילחו שפמים, והיו כאלה שהבטיחו הבטחות, אורלי לוי אבקסיס, גנץ, תשמע, אנחנו לא ניכנס לפייק הזה. אנחנו אומרים את האמת ושמים את זה על השולחן, ואני חושבת שאת זה צריך להעריך. לשבת תחת נתניהו, רגע, אני חייבת לסיים את הרעיון, לשבת תחת נתניהו, מערכת בחירות חמישית. תראי, אני חושבת שאת זה, לדוגמה, לא הציבו את השאלה הזאת בפני גדעון סער. הציבו, היה לך חסר לתשובה. כי בסוף צריך להגיד, רגע, אז אולי אתה תלך לבנות קואליציה עם הרשימה המשותפת, או שאתה תשב תחת נתניהו. טוב. אני חושבת שאנחנו נעשה מה שנכון לאזרחי מדינת ישראל, והם יודעים את זה, וזה מה שחשוב. עידית סילמן ימינה, תודה רבה. תודה רבה. תודה, בהצלחה. תודה רבה לכם. טוב. כן. בסדר, הם הצטרפו לנתניהו. אני לא יודעת, אני לא יודעת. אני באמת לא יודעת. אני רוצה להגיד משפט על ניסנקורן, ניסנקורן, ותכף אריק אלמן יצטרף אלינו, אולי יש לו תובנה בעניין. ניסנקורן, בגלל שהוא התפטר, הוא גם לא יעמוד בראש הוועדה למינוי שופטים, וזה עניין חשוב, דיברנו על זה עם קרי, וזה מאוד מעניין מה כן יתקיים בדבר הזה. ניסנקורן מאוד דחף שבתקופה הזו הוועדה תתכנס, בתקופת ממשלת המעבר. בוא נראה מה יקרה עכשיו. לדעתי מנדלבליט יבוא לטובתם, כי הוא יבין שיכול להיות פה איזשהו נזק, ולא תתכנס הוועדה למינוי שופטים בתקופה הקרובה, אבל זו הערכה פוליטית שלי. שלום לארי קלמן בחדרי חרדים, מה נשמע? שלום, טוב, בסדר. איך הולך? עובדים. מה? עובדים מה אתה שומע? תן לנו מידע. לגבי מה שאמרת על ניסנקורן, אז גנץ גם לוקח את הדגל המשפטי, ראינו גם אתמול בנאום הזוהם שלו, אז... הוא יותר מתון מניסנקורן, אבל עדיין הוא ינסה לפגוע כמה שיותר בכוונות של נתניהו. כן. טוב, בוא נדבר קצת על ש"ס ויהדות התורה, מה שקורה שם. כן, תראי, טוב, קלמן בטח ידע לתת את העדכונים האחרונים בשתי המפלגות האלה, אבל אם תרצי, אחרי זה נלך לאנקדוטה שמסעירה את ש"ס. ציבור החרדי של ש"ס. כן, כן, את הפוליטיקה הפנימית של ש"ס, זה נקרא את המנגנון המפלגתי הלא דמוקרטי, כמו שנהוג לקרוא לזה בתקשורת הכללית. אבל כן, אז יודעת, מי לנו כקלמן לתת... מאיפה נתחיל? אתה יודע, אני שומע את האמירות שש"ס יהדות התורה, ישבו עם נתניהו, הבלוק, עוד לא אמרת מילה אחרונה, אמר דרעי משהו בנוסח הזה. אוקיי, דרעי יודע שהמצביעים שלו רוצים את נתניהו, אבל לוקחים אותו כברירת מחדל, אז הוא חייב לומר את זה. החרדים ישבו עם כל אחד, איך מישהו אמר, אפילו עם מיקי מאוס יעמוד בראשות הממשלה, הם ישבו תחתיו, כל מי שייתן להם את התקציבים. זה לא חכם מצדם לומר את זה עכשיו בקמפיין, כי הציבור החרדי אוהב מאוד את נתניהו. וזה פוגע בהם. כל פרסמנו הקלטה של מקלב שהוא אומר שהוא לא שולל את צער ויש סיכוי שנתניהו לא ינצח ולא יוכל להרכיב ממשלה, זה פוגע בהם. זה לא אומר... אז הרחוב הוא בעצם זה שמכתיב להנהגת הפוליטיקה. זה לא ספק. ולמרות הזעם שראינו לפני כמה חודשים מסגרים, לא שומעים את זה היום בציבור החרדי. כן. הם סלחנים כנראה. הציבור של ש"ס, אני טיפה יותר מכירה, ציבור יותר מסורתי, חרדי. הוא ציבור שבאמת מאוד אוהב את נתניהו, הציבור של יהדות התורה? הציבור של יהדות התורה גם אוהב מאוד את נתניהו. הם רואים בו באמת קודם כל, רוב הציבור החרדי לא מכיר ראש ממשלה אחר. כל הטווח אנחנו רגילים אליו בעשור האחרון ויותר, הוא ראש ממשלה. הוא לא מאכזב את החרדים. היו בעבר אכזבות ב-2003 כשר אוצר, זה לא קורה עכשיו. באמת רואים בו כמנהיג. והם רואים... גנץ, השר, קרוב לבית אחד של רע, ועוד יש לו כמה חרדים סביבו, זה לא באמת עוזר לרחוב החרדי. תגיד, אבל בסופו של דבר, אתה רוצה להגיד לי שאם עכשיו גדעון סער באמת באיזושהי קונסטלציה מצליח להקים ממשלה, רוטציה עם בנט, רוטציה עם יאיר לפיד, לא יודעת, משהו כזה, איזושהי קונסטלציה? אז יאיר לפיד זה שאלה יותר מסובכת, כי ש"ס, אני מאמין שכן יהיו שם, דגל התורה יהיו שם, ליצמן טיפס על עץ והוא לא יוכל להגיע לשם, אבל יש סיכוי שיגררו אותו, גם אם לפיד הם ישבו. אתה רוצה להגיד לי שיש פה הכשרה של מצב שש"ס יושבים תחת לפיד? לא יודע אם תחת, אבל לצד לפיד כן. וואו. אני חושב.
תראו, אנחנו רואים את הסקרים, אנחנו רואים את המצב שרוב הסיכוי שהמפלגות החרדיות, 15-17 מנדטים, יכתיבו לנו מי ראש הממשלה הבא. כן. והם אלה שישלטו גם בגדעון סער כבסיס הכוח שלו בקואליציה, ואם מגיעים מעמדה כזו, ויאיר לפיד יהיה שם, אנחנו רואים את שלח, מה הוא אומר על יאיר לפיד בנושא החרדי, אני חושב שעברו המון מים בנהר. יש איזושהי ניסיון התקרבות של לפיד לחרדים לאחרונה. לא ספק, אבל הם לא באמת קונים את זה, אבל גם הנתניהו זה אמרו, ביום שעבר פה חוק הגיוס הם עשו קריאה על הבגדים שלהם, וגם ליצמן אמר שהוא לא יושב איתו ולא ידבר איתו יותר לעולם. דברים משתנים. נכון שיאיר לפיד זה קצת שונה, כי הוא באמת הגיע במטרה ממוקדת להזיק לחרדים, אבל אני חושב שהם ישבו גם יחד איתו, לא יודע אם תחתיו. אייכלר ליצמן, מעניין אותנו האימות בתוך יש לנו שתי דקות, אז תיקח את זה לאן שאתה רוצה, כולל למה שקורה בתוך ש"ס. תראי, מה שקורה בש"ס זה האירוע המעניין היום, ומה שקורה זה בחירות על יושב ראש רשות אגודת הסטודנטים החרדית בקריית אונו. אני הצבעתי, אתה הצבעת? לא, אני לא סטודנט. אני הצבעתי, מה? חייבים להצביע. מי המתמודדים? איתי גדסי מצד אחד, ועוד מועמד, נדמה לי, משה אשר מהצד השני. איתי גדסי. זה גם קשור למפלגה. בדיוק. עכשיו, למה הסיפור הזה את שואלת מעניין? נכון. בדיוק מה שאני שואלת. בדיוק, והצופים גם. כי מה שאנחנו מכירים, מפלגת ש"ס היא מפלגה שהיא בהגדרות הישראליות, היא מפלגה דיקטטורית, נכון? יש בה שלטון מאוד מאוד ברור וזה. ומה שקורה כרגע בבחירות זה איזושהי תסיסה כזו דמוקרטית. יש חילוקי דעות בתוך המפלגה בגלל הדבר הזה. ענק, אז רגע, יש אז מה שקורה זה צמיחה, תסיסת הצעירים, היועצים, הפרלמנטרים, הדור הבא, את יודעת, החבר'ה המוכשרים שככה, מה שנקרא, רגע, בדיוק, נלחמים על המשאבים, הם, ומהצד השני עומד מועמד שנתמך על ידי המנכ״ל ש"ס, הכל יכול, האיש שבעצם הוא כאילו גם מנכ״ל רשת החינוך, ועד לא מזמן מנכ״ל ש"ס וכל הדבר הזה. תכף חבר כנסת. וחברי הכנסת של המפלגה תומכים בגדסי, הדבר הזה בעצם עד היום לא התרגלו בש"ס ברמות האלה, את יודעת, למאבקים תוססים ודמוקרטיים כאלה, והדבר הזה מתסיס את השטח והולך להיות סופר מעניין. למי הצבעת אגב? לגדסי, מה ללא ספק? חושף אותו פה בשידור, מה אתה חושף אותו פה בשידור? אריק אלמן, חדרי חרדים, תודה רבה שהיית איתנו. מעניין מאוד מה שיהיה בסופו של דבר במערכת הבחירות הזאת. ארי, מילת סיכום שלך. ממתין למחר לראות מה קורה בש"ס, וזה קצת אביב עמודי קטן, וזה ערנטין. טוב, אני מחכה לראות עוד תתפח המערכת הפוליטית, זה הולך להיות מאוד מעניין. ארי, סיימנו. אבל כי לא הבנת, כי זה סיפור הרבה יותר גדול. אני מבינה, הבנתי. מעולה, ניסה, תודה. אז תודה על הדברים, ותודה שהיית איתי כאן, ותודה לכם שצפיתם, אחרינו עודד מנשה. אנחנו נחזור זמן כנסת ביום ראשון בשעה 16:00. נשתמע, סופה שניים.